אפשר להתחיל בלי הרב אילן. אפשר להתחיל בלי הרב אילן. הוא נמצא פה. הוא נמצא, ברוך השם. טוב, ציבור יקר וקדוש, אני קודם כל מתנצל שאני לא מדבר אנגלית, אבל אני שמח לשמוע שאתם מדברים עברית. אז ננסה בעזרת השם לומר כמה מילים בכמה נושאים, היות ואני לא מכיר אתכם ואני לא יודע בדיוק מה אתם צריכים או רוצים לשמוע. אני לא יודע אם אני יכול לחדש לכם משהו, אז אני רק אפתח בתפילה קטנה ואומר, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, שאת הדברים שהשם ישים בפי אותם אדבר, אותם אשמור לדבר. אני יודע שפרסמו שנדבר בעזרת השם בענייני העין הרע. בלי העין הרע לא הגיע פה ציבור גדול, ודיברו שנדבר בעניינים של שלום בית. אני רואה שאגף הנשים הוא לא כל כך הרבה כמו הגברים. ננסה בעזרת השם בהרצאה הראשונה הזאת לגוע כמה נקודות בנושאים האלה וכמה דברים שאי אפשר להתעלם מהם מתוך פרשת השבוע. רק אני לא שאלתי שאלה בסיסית, עוד כמה שעות אני אמור לסיים? כמה זמן? לא, בכל אופן. כל לילה. בסדר, זמן כן, אבל שנתכנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אתם תשארו עד 10:30? אוקיי, תשארו עד 10:30. יעבור עוד אחר. אנשים בדרך. אמרו 8:30, בדרך כלל 9:30. האם זה מנהג המקום או שיודעים שככה זה בישראל וסומכים על רבנים ישראלים שיאחרו? כן, בהחלט, בהחלט. אז אני רוצה באמת ברשותכם לפתוח בחידוש מתוק, מלבב, משמח, מחזק, נותן כוחות מתוך פרשות השבוע. ואחר כך נתפרס, כפי שאמרנו, לשאר הנושאים. עם ישראל חי, ועם ישראל מתחיל את ההיסטוריה שלו עם 3 אבות ו4 אמהות, שדרך אגב הלילה זה ההילולה של רחל אמנו, אחת מ4 אמהות, הבחירה שבאמהות. הדבר שלא מובן, שצועק לשמיים 4 אמהות, לא אמא אחת, אבל כולם עקרות. מה צריכים 4 אמהות וכולם עקרות? תן לי אמא אחת פוריה בריאה, ממנה תוציא את עם ישראל, וזה הכל. מה החשבונות של בורא העולם? מה, הם היו עקרות באופן טבעי, תקלה, ובורא העולם אחר כך טיפל בהם, ריפא אותם? מה הייתה התוכנית המקורית? וכולנו יודעים ש4 אמהות היו עקרות. דתי שרה עקרה, אין לה ולד. אין לה ולד, אומר רש"י במקום, אין לה בית ולד, רחם אין לה. יש סיכוי שהיא תלד? לאחר מכן נולד יצחק, ותכף נאריך בזה, הוא מתחתן עם רבקה. ויעתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא. אז רבקה גם עקרה. ב20 שנה היא לא יולדת. נולדים יעקב ועשיו. יעקב מתחתן עם 2 נשים, עם רחל ולאה. רחל עקרה, כולנו יודעים. אבל לאה גם הייתה עקרה. שנאמר, וירא השם כי שנואה לאה, ויפתח את רחמה. מכאן שרחמה גם היא היה סגור עד אז. מה קורה כאן? 4 אמהות, ואתה נותן לי אותם עקרות, בסדר, אחר כך אתה מטפל בהם, שולח להם רפואה, נולד עם ישראל, אבל לכתחילה מה הייתה התוכנית המקורית של בורא העולם? ומותר לנו לשאול כל שאלה שאנחנו רוצים, רק להבין שאם קיבלנו תשובה הנה מה טוב, אם לא קיבלנו תשובה לא נורא, הבעיה היא שלנו. אבל לשאול מותר, ושאינו יודע לשאול, את פתח לו. אז אנחנו פותחים בשאלה. אז חז"ל מעריכים הרבה בתשובה על השאלה הזאת, שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא עם שהבסיס שלו, שהיסודות שלו זה לא טבע, שעל פי טבע העם הזה לא יכול להימשך, על פי טבע העם הזה לא יכול להתקיים. ולכן אם 4 אמהות היו יולדות באופן אוטומטי וטבעי כמו כל אמא, אז היינו עם שהוא המשך של מה שהיה קודם. והקדוש ברוך הוא רצה להביא עם שהבסיס שלו זה תפילה,
על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. העבודה זו תפילה, זאת אומרת אנחנו בנויים, אנחנו מושתתים לא על טבע, אלא על תפילה. בדיוק מה שקראנו אתמול בשבת שלשום. הבט נא השמיימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם. מה זה הבט? הבט, אתה לא יכול להגיד לי מי שמסתכל מלמטה למעלה הבט. הבט, הבטה, לשון הבטה זה רק מלמעלה למטה. הבט משמיים וראה. אז מה זה? ויקח אותו, הרים אותו ואמר לו הבט, העלה הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו מעל הכוכבים ואמר לו תסתכל. תוכל לספור אותם? לא תוכל לספור אותם. כה יהיה זרעך. אז אנחנו, עם ישראל, מעל הטבע. וכדי שזה יהיה מעל הטבע, אז על פי טבע אי אפשר ללדת, והקדוש ברוך הוא אחר כך משנה את זה על פי התפילות של 4 אמהות. אז מה הבסיס שלנו? תפילה, לא טבע. דרך אגב, בנושא הזה של הבט נא השמיימה וספור הכוכבים, כולם יודעים לומר שאין מזל לישראל. מה פירוש אין מזל? מילה מפחידה. הכוונה שאין מזל, שאנחנו מעל המזל. ואם על פי טבע יש דברים שצריכים להתנהל, הרי שאנחנו יכולים לשדד מערכות של טבע. אני הכרתי יהודי אחד בצרפת, שהיה לו בן שלמד באוניברסיטה בצרפת. הבן שלו למד הנדסה, והוא הכיר יהודי אחר, חבר שלו, שלמד רפואה. והם התיידדו עם עוד רופא אחר שלמד גם כן רפואה, שהיה גוי. סטודנטים בצרפת גדלו, זה הצליח בהנדסה שלו, זה הצליח ברפואה שלו, והרופא הגוי הצליח ברפואה הגוי והגיע לדרגות גבוהות. לימים, האבא של אותו סטודנט שלמד רפואה חלה. הוא חשב שהיות והחבר שלו הגוי מתקופת האוניברסיטה יש לו בית חולים והוא מנהל מחלקה, הוא שולח אותו לשם לטפל בו. הוא ביקש ממנו, תעשה טובה, תטפל באבא שלי. בבקשה, אין בעיות. שמו אותו שם וכו' וטיפלו. הבן היה עסוק בשלו, הוא שכח מאבא שלו. האבא הגיע פעמיים למצב של סכנה, והיה צריך מכות חשמל. יום אחד הוא נזכר שאבא שלו בבית חולים, הוא בא לבקר. אז מה נשמע? הוא שואל את החבר שלו, מנהל המחלקה, אבא שלך מצב יציב, אבל דרך אגב, תדע לך שהוא היה במצב מאוד מאוד קשה. ופעמיים היו צריכים לתת לו מכות חשמל. מה אתה אומר? הוא הרגיש מובך. אבא שלו חולה והוא לא בא לבקר. מה זאת אומרת? אבא שלי הגיע לכזה מצב ואף פעם לא הודעתם לי? אבל אנחנו צריכים להודיע לך, אתה תבוא. למה לא הודעתם לי? אבל אנחנו חברים וכו'. מסביר הרופא הגוי לאותו ידיד, הבן של אותו רופא חולה. ולא א', תדע לך שהתפקיד שלנו זה לא להודיע. ב', כל פעם משתנות ההחלטות בתוך בית חולים, האם להודיע למשפחות על המצב הקשה של החולה שלהם או לא להודיע. כל פעם המדיניות משתנית. זאת אומרת, אצלנו ישנו חוזר פנימי בתוך בית החולים, שמודיעים למשפחה על המצב הבריאותי של הקרוב שלהם. אלא אם כן החולה הוא יהודי. אם הוא יהודי לא מודיעים. והוא שואל אותו, מה זה הגזענות הזאת? איך אפשר דבר כזה? מה פתאום? הוא לא, אני אסביר לך. לא הגענו להחלטה הזו עד שראינו כמה פעמים שאנחנו מודיעים לחולים היהודים את המצב הקשה שלהם, ופתאום נעשה איזשהו מהפך ומבריאים ואנחנו יוצאים שקרנים. אז יש חוזר פנימי של בית החולים שלא מודיעים למשפחה יהודית. מודיעים. אם לא שהאבא הזקן הזה שהבן שלו למד באוניברסיטה סיפר לי את זה, לא הייתי מאמין. אי אפשר, אנחנו עם לא צפוי, אנחנו עם לא טבעי, אנחנו עם לא נורמלי. ובאמת, אם מישהו רוצה דרך אגב מעניין לעניין להתבונן בברכה שהקדוש ברוך הוא בירך את אברהם אבינו, פעם אחת הוא אומר לו תהיה כמו כוכבים, פעם תהיה כמו עפר הארץ. מתי היינו כמו כוכבים הרבה? מתי היינו כמו עפר הארץ בכלל? מתי היינו בכמות? אף פעם לא היינו, ועוד יותר קשה. יש פסוק מפורש בתורתנו הקדושה, שהשם אוהב אותנו, למה? כי אנחנו מעט. לא מרובכם חשק השם בכם, כי אתם המעט. אז אנחנו מעט, וזו הסיבה שהוא אוהב אותנו. אז מה זה הברכות האלה? עפר הארץ, כוכבים, מה בדיוק, מה יש שם בדיוק? התשובה, אומות העולם, איך שהם התברכו, איך שהם מתחילים את החיים שלהם, ככה הם מסיימים. אומות העולם נקראים משולים לבעלי חיים. שור בן יומו קרוי שור, שור בן שנה קרוי שור, ולא ראינו אף פעם שור מתלבט. לא ראינו אף פעם חמור מתלבט או בוחר להחליט משהו. הברכה שעם ישראל קיבלו, שיש לנו כוח הבחירה. יהודי קיבל אפשרות להיות או כמו כוכב שמאיר, או כמו חול שכולם רומסים עליו.
אני בטוח שגם אתם פגשתם יהודים שמתנהגים ברמה שרומסים אותנו. וגם פגשנו גם יהודים שברוך השם מפוזרים בכל העולם ומאירים את העולם. וזו הסיבה שהשם פיזר אותנו בכל העולם כדי שנשמש אור לגויים. אז הברכה להיות עפר או להיות כוכב זה הבחירה שהשם יתברך נתן לכל יהודי לבחור להיות ככה או כך. וכדי שנבין את זה טוב, כמה אנחנו יכולים להיות אור לגויים, אני אגיד לכם משל נפלא, משל מתוק. אומרים משל, לקחו פעם בית מלון שיש בו 100 חדרים. מלון יפה, מפואר. הכלסו אותו עם 99 אנשים. כל אחד קיבל חדר, כל אחד קיבל את כל המצרכים שלו, ובחדר 100 שמו אחד שהוא לא נורמלי. שוגע, חולה. סגרו עליהם את המלון, חודש ימים הם נפגשים אלה עם אלה, אלה עם אלה, עסקים, דיבורים, והמסכן החולה הזה מסתובב ביניהם, עושה שטויות, חולה. חודש ימים פגשו 100 אנשים אלה את אלה, כאשר הם 99 והוא אחד. אחרי חודש פתחו את המלון, וראו שזה שהיה חולה נשאר חולה, וה-99 אנשים שהיו בריאים לא השתבשו בגללו. אף אחד לא השתגע בגללו. האם נגיד להם חזק וברוך? האם נגיד להם כל הכבוד שהחזקתם מעמד? הם 99 והוא אחד. אבל אם ניקח ציור אחר, לוקחים בית מלון ושמים שם 99 אנשים לא נורמליים, ואדם אחד נורמלי, נותנים להם את כל הצרכים שלהם, והם יושבים ונפגשים שם במשך חודש ימים, וה-99 עושים שטויות, וה-99 משגעים, והנורמלי צריך להתהלך בין האנשים האלה ולסבול 30 יום. ואחרי 30 יום אתה פותח את הדלת, ואתה רואה שהנורמלי נשאר נורמלי. מגיע לו כל הכבוד או לא מגיע לו? מגיע לו חזק וברוך, כל הכבוד. ציבור יקר, הקדוש ברוך הוא שם אותנו במלון שקוראים לעולם הזה. אתם נמצאים באגף של קווינס, יבשת אמריקה, בארצות הברית. כל כך הרבה לא נורמלים יש, כל כך הרבה משוגעים יש, כל כך הרבה מבולבלים יש, ואנחנו הבן היחיד של בורא העולם, שצריכים לשרוד בתוך הבלגן הזה, שצריכים לא להתבלבל ולא להשתגע, ולא להיגרר ולא להסתחף, ולדעת אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ומאז שהשם נתן לנו תורה שונאים אותנו ולא יפסיקו לשנוא אותנו, ואין סיכוי שזה ייפסק, כי הסיבה היא תורה. ואם הסיבה לשנאה זה תורה, אז כמו שהתורה נצחית, גם השנאה היא נצחית. ולמה נקרא שמו הר סיני בסמך אמנם? כי ברגע שניתנה תורה בהר סיני, ירדה שנאה לעולם בסין, וסמך וסין מתחלפות. אז כשיש תורה יש שנאה, הלכה היא עשיו שונא ליעקב. אנחנו עם הנבחר, העם הלא נורמלי במידה מסוימת, ששורדים עם כל הלא נורמלים השוטים שיש בעולם. הלא נורמלי שבנו, כי אנחנו מעל הטבע. הלא נורמלי שבנו, שאנחנו שורדים. כבשה אחת בתוך 70 זאבים רעבים, צמאי דם, שונאים בדם, והכבשה מחזיקה מעמד. וכשרצה מישהו להתפעל עם רבי עקיבא ואמר לו, איך זה כבשה אחת בין 70 זאבים? אמר לו, אתה מתפעל מהכבשה? תתפעל מהרועה הנאמן ששומר עליה. וכי הכבשה יש לה כוח מצד עצמה להגן על עצמה? מה אנחנו יכולים בלעדי? יש פתגם בארץ שאומרים, אם היו יורקים עלינו, היו מצביעים אותנו רק ברוק שלהם. נורא והיום, הרי זה פלא גדול שהמשוגעים האלה לא מחליטים להשתגע, לשגע אותנו. אבל יש בתוכנו אנשים שמסכנים. אם אותו אחד מתוך ה-99 הנורמלי היה יוצא קצת לא נורמלי, היינו מבינים אותו. להיות עם 99 אנשים. אבל כל הכבוד לא נוכל להגיד לו, רק למי ששרד. רק למי ששורד. והקדוש ברוך הוא שם אותנו בניסיון של העולם הזה, שהוא באמת לא נורמלי, ובשנים האחרונות יש הייטקים, ואני נסחף עכשיו לנושאים אחרים, ואני רוצה לחזור לנושא הראשון שהתחלתי בו. השם עשה אותנו עם 4 אמהות עקרות. על פי טבע הן לא יכולות ללדת. על פי טבע אין לנו המשכיות. על פי טבע אנחנו לא יכולים להיוולד. נשאלת השאלה,
אם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא אותנו עם 4 אמהות ככה חלק, על בסיס נקי, למה הוא לא עשה גם כן ש3 אבות יהיו עקרים? למה רק אברהם אבינו עקר? אברהם לא מוליד, אברהם מוליד. אברהם אבינו לא יכול להביא ילדים גם כן, אבל יצחק ויעקב אין בעיה. אם הסיבה שהשם יתברך רוצה משהו חדש, נקי, שכל הכוח שלנו יהיה על בסיס של תפילה, אז תעשה עד הסוף. הרי זה לא, אין שום דבר במקרה עם השם. ודאי אתם יודעים שהמילה מקרה המפורסמת היא רק מהשם, אותיות רק מהשם. ואם הכל הוא רק מהשם, אז לא רק 4 אמהות צריכות להיות עקרות, מאותה סיבה שאתה רוצה שיהיה כוח של תפילה, אז גם יצחק ויעקב צריכים להיות עקרות, וה3 אבות מתפללים, 4 אמהות מתפללות, ויש עם ישראל שהבסיס שלו נטו תפילה. ואם השם לא עשה ככה, סימן שיש סיבה. אם כן, מה הסיבה? תשמעו סיבה. העולם התחיל, נוח. אחרי נוח המשיכו כמה דורות, עד שהגענו לאברהם אבינו. זה הוליד את זה וזה הוליד את זה, בנים בנות וימות, הגיע אברהם אבינו. אברהם אבינו מתחיל משהו חדש. הקדוש ברוך הוא רוצה לנקות לנו את השטח. אם אברהם ושרה היו יולדים באופן טבעי, באופן מתמשך, כמו כולם, אז אברהם הבן של תרח היה ממשיך של תרח. שרה בת נחור הייתה ממשיכה של נחור. והיות והקדוש ברוך הוא רוצה לנתק את תרח מאברהם, לנתק את נחור משרי, אז הוא אומר, אתם לא יכולים להוליד. וברגע שאני אתן לכם שתוכלו להוליד, זה לא מכוח האבא שלכם, זה מכוח התפילה. אני רוצה פשוט לנתק את החלק הקודם. לכן לא נמצא בתורה פסוק שאומר אברהם בן תרח. כתוב תרח הוליד את אברהם, נחור הוליד את שרי. אבל לא כתוב ששרי היא הבת של נחור, לא כתוב שאברהם הוא הבן של תרח, בשום מקום בעולם. למה? כי באמת היא, אם לא שהקדוש ברוך הוא היה עושה שילדו ילדים, לא היה המשך לתרח. אברהם נגמר וזה הכל. מה שיש אברהם ויש לו המשך, כי רצון השם היה לנתק את אברהם ושרה מהדורות הקודמים, ואז מתחיל דור חדש, נקי, בלי שום גנים שליליים של תרח ונחור. אז זו הסיבה שאברהם צריך להיות עקר, וזו הסיבה ששרה צריכה להיות עקרה. לנתק את אברהם מתרח, ולנתק את שרה מנחור. מי נולד לנו? יצחק. יצחק יש סיבה שיהיה עקר? גלת, נקי, הבן של אברהם, הבן של שרה. למה שיהיה עקר? למה? אבל הוא מתחתן עם מי? עם רבקה. רבקה הבת של מי? בתואל. צריך לנתק אותה מבתואל, אז היא עקרה. היא לא יכולה להביא ילדים. כדי לנתק אותה מאבא שלה. נולד לנו יעקב. יעקב גלת. למה שיהיה עקר? עם מי מתחתן יעקב? עם רחל ולאה. הבנות של מי? לבן. יש מישהו מאיתנו רוצה שהסבא שלו יקראו לו לבן? לא. אין לנו שייכות ללבן. מנתקים אותנו מלבן. מה עושים לנתק אותנו מלבן? עושים שרחל ולאה תהיינה עקרות, ואז אין קשר בין רחל ולאה ללבן. הכל מתחיל מחדש. הנה לנו הסבר למה 4 אמהות עקרות, ולמה ב3 אבות רק האבא הראשון עקר, כי רוצים לנתק אותנו מהדורות הקודמים השליליים. לפי זה גם נקבל תשובה על שאלה מעניינת. כתוב בפרשת תולדות, נקרא כמה שבועות בעזרת השם, אלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. מה רש"י כותב שמה? אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד יצחק. למה אתה כותב פעמיים? אז רש"י כותב שכל מי שראה את יצחק אמר, וואו, הבן של אברהם. ראו את אברהם, וואו, הבן של יצחק. כל כך דומים היו. לכן התורה כתבה, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אבל לפי ההסבר שלנו, עד אברהם אבינו כתבו מי האבא שהוליד את מי. האם הבן הוא שייך לאבא או לא? זה לא כתוב. אבל מהשלב הזה של אברהם ויצחק, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. מפה ההמשך הוא טוב, מפה ההמשך הוא בריא. הקדוש ברוך הוא ניקה לנו את השטח כדי להתחיל עתיד טוב ומוצלח יותר. כשנמצאים בחומש הזה הנפלא, חומש בראשית, חטא גדול אפשר לחטוא כשלפעמים חושבים שקוראים איזשהו נוסטלגיה, סיפורי המקרא, מה קרה לאבות. חלילה וחס, מי שחושב כך, הרי שהוא גורם לעצמו לחשוב
שהתורה מחולקת, יש חומש בראשית, סיפורים, ו4 חומשים זה תורה. התורה מתחילה מבראשית ומסתיימת בסוף. וכל כולו של חומש בראשית זה דרך ארץ, קדמה לתורה. והתורה צריכה ללמד אותנו הכל. איך להתנהל, איך לדבר. פעם אמרתי במאמר מוסגר, שהתורה צריכה ללמד אותנו גם איך יהודי צריך לריב. למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע שהוא ברא אנשים, ויש להם יצר רע, והם רוצים לריב. יש בשולחן ערוך הלכות מריבה? לא כתוב, אין דבר כזה, איך יהודי צריך לריב. אבל התורה נתנה לנו הוראות, איך רבים. כשאני רוצה לכעוס ואני רוצה לריב, יש לנו הוראות, איך רבים, איך? ניקח את חומש בראשית, מי שעשה כל כך הרבה צרות ליעקב אבינו לא היה מישהו כמו לבן, ותחלף את משכורתי 10 מונים, 100 פעמים הוא משנה בדיבורו, גנובתי יום וגנובתי לילה, הייתי ביום, אכלני חורף וקרח בלילה, ותדעת שנתי בעיניי, כמה צרות הוא עשה לו. יש לי יעקב אבינו את כל ההצדקה לכעוס על לבן? כן. והתורה מעידה, ויהי חרף יעקב, הוא מחליט לריב עם לבן, וירב בלבן. אתה שומע כזה פסוק מתורתנו הקדושה, שיעקב כועס, יעקב רוצה לריב, אתה מחכה עכשיו לראות איזה ג'ודו, איזה האבקות חופשית, איזה מכה הוא נותן לו, איזה נוקאוט, מה אומרים, אני יודע. ושמה מה כתוב? ויהי חרף יעקב, וירב בלבן, ויאמר, מה חטאי ומה פשעי, כי דלקת אחריי. זהו, זה המריבה של יעקב אבינו. אם כל אחד שרב עם השני היה אומר, מה עשיתי? הבעיה שכל אחד צועק, מה עשית? אבל אם כל אחד יש איפה טעיתי, היינו נראים אחרת. יעקב אבינו עם כל ההצדקה שלו. מה חטאי ומה פשעי, כי דלקת אחריי. כי התורה היא תורת חיים, ולא ייווצר שיהודי לפעמים כועס, גם כשכועסים צריך לדעת הכללים. מפה ניגש קצת לנקודה של עין הרע. רק רוצה לפתוח לכם מעשה שקרה איתי בנושא של עין הרע. ננסה בזמן שיש לנו לשאול, יש עין הרע, אין עין הרע, צריך לפחד, למה היא קיימת, למה בורא העולם לא מבטל אותה, מי מנהיג את העולם, הקדוש ברוך הוא, העין הרע. אלה שפחדים יותר מדי צודקים, אלה שלא מפחדים בכלל צודקים. ננסה לפזר את הדברים הלא ברורים שיש כאן. אבל אני רק אפתח לכם במעשה קטן שהיה איתי. הוזמנתי פעם לשלום בית. וישבתי עם בני הזוג בסלון, מדברים. ותוך כדי דיבור, מישהו ידע שאני שם, קיבלתי טלפון, באותו בית ידעו שאני נמצא שם. זה היה בעידן שעוד לא היה פלאפונים. אז חיפשו אותי, מצאו אותי, ידעו שאני בבית של פלוני, קיבלתי את ההודעה, הלכתי ללובי שבכניסה לבית, ודיברתי קרוב ל10 דקות. זה היה משהו חשוב. אבל בזמן שישבתי שם לדבר בטלפון, הלובי לא היה גדול, הלובי היה ממש קטן, ככה, כמו המרובע הזה. ישבתי בקורסה ודיברתי בטלפון, והיה לי זמן להסתכל בקיר ב10 דקות, וספרתי כמה חמסיקות היו שם. חמסיקה כזאת, דק כזה, פרסה, היה לי זמן לספור, הגעתי ל23. סיימתי את השיחה, והזוג חיכה לי בסלון. וישר נחתי עליהם במשפט בלי שום הקדמה. ואמרתי להם, אני לא מבין, אם אחד יכול לעזור, למה צריכים 23? חשוב שאני מדבר משהו בקבלה עכשיו. על מה אתה מדבר? לא מבין, מה זה קשור לנושא ש... לא, אם אחד עוזר, למה צריכים 23? פעם שנייה. כשראיתי שמאוד מאוד לא מבינים אותי, אמרתי, אם דג יכול לעזור כשמירה לעין הרע, למה צריכים 23 דגים, אחד מגן על השני? מה זה שמה? מה? ניגשתי להם באופן שיבינו כמה הם מגזימים, כמה הם מתנהגים בצורה לא נכונה. מצד שני, לא לפחד מעין הרע, זה לכאורה גם לא מובן. פעם אחת דרך אגב אמר לי מישהו שהוא למד להתפלל מזה חבר אחד בתפילה. היה מישהו בבית כנסת שהוא ראה אותו על הבוקר בוכה. לבכות על הבוקר בתפילה, אשרה ואשרי חלקו, אנחנו הלוואי ונבכה בסוף התפילה. יש כאלה לא שמים לב שהתפללו בכלל. הוא בוכה בבוקר כבר, הוא אומר, אני חייב להיות איך הוא בוכה, מה יש לו צרות? הוא פורר ממש בברכות השחר. אני חייב לעקוב איפה הוא הכי הרבה בוכה. יושב לידו ככה מסתכל, צילני מעין הרע, משכן רע, מחבר רע,
וראה, זה מהאנשים האלה שמפחדים מהעין הרע כנראה. אמר, אני רוצה עוד לבדוק. איפה הוא נתקע, איפה הוא מתעכב, איפה הוא יושב ככה להתבונן. הצילני מהעין הרע, כשמגיע למילה שכן רע הוא בוכה. אמר, הוא לא מפחד מהעין הרע, הוא מפחד משכן רע. כנראה שיש לו בעיה עם שכנים, אני חייב לנסות לעזור לו אחרי כל כך הרבה זמן. הוא בא אליו יום אחד אחרי התפילה, אמר לו, תסלח לי, אולי אני יכול לעזור לך במשהו? הוא אומר לו, לא, מה הבעיה? יש לך אולי בעיה עם שכנים? לא, שום בעיה, הכל בסדר. אבל אני עוקב אחריך כבר שבועיים שלושה, אתה בוכה, בחלק של השכן הרע. אז הוא עכשיו צוחק, הוא אומר, אוקיי, אני אגיד לך, אין לי שום בעיה עם שכנים, יש לי בעיה פשוט מהשכנים שבתוך הבית. בבית יש לי גם שכן, המחשב, ואני מפחד על הילדים שלי. גם זה שכן שנמצא בתוך הבית. אז אני מבקש מהשם, הצילני משכן הרע, דווקא חייב להיות שכן בחוץ, יש שכן בפנים. ועל זה אני מתפלל. על כל פעם, הוא ישר קלט, זה העין הרע, זה לא העין הרע, זה השכן רע. אבל באמת, יש העין הרע, אין העין הרע. על הבוקר אנחנו מבקשים להצילני מהעין הרע. זה לגיטימי או לא לגיטימי? והגמרא אומרת, מן דקפיד, קפדינן בעדה. מי שמקפיד, אז באמת מקפידים איתו. ומי שלא קפיד, לא קפדינן בעדה. אז מי שלא קפיד ישמיט את החלק של העין הרע בתפילה. אנחנו יכולים להשמיט. הדברים האלה צריכים בהור. יש פסוק בתורתנו הקדושה שאומר, והסיר השם ממך כל חולי. וכל מדווי מצרים הרעים אשר ידעת לא ישימם בך. מה זה כתוב והסיר השם ממך כל חולי? והסיר השם ממך חולי. מה זה כל חולי? שואלת הגמרא, איזה חולי שכל החולאים תלויים בו, זה העין הרע. אז כשמברכים והסיר השם ממך כל חולי לפי פירוש הגמרא, זה עין הרע. אז יש עין הרע או אין עין הרע? יש גמרא, רבא בגמרא היה יודע לבחון בבתי העלמין כל אחד שנפטר, מאיזה סיבה הוא נפטר. הוא עשה סטטיסטיקה והוא הגיע לתוצאה מדהימה. 99% מתים מעין הרע ואחד בדרך ארץ. והשאלה זועקת לשמיים, השם ממית ומחיה או עין הרע ממיתה ומחיה? מה קורה פה? ואנחנו לא מבינים, מתבלבלים. עוונות, בין היתר, נכון. אתה רוצה לגמור את ההרצאה? אבל זה נכון מה שאמרת ואני מתכוון להתייחס לזה, בין היתר. לא, אין שום בעיה, אני מרגיש יותר שמקשיבים ככה. אז באמת, כדי שנתייחס לזה ברמה בוגרת ולא פרימיטיבית ולא כאלה שמפחדים להזכיר את המילה 5 בכל מקום, שמה יגידו שאולי עושים איזושהי מגננה. יש עדות שכשרוצים להגיד את המילה 5 הם לא אומרים 5. המילה 5 קיבלה שם אחר, עד יידי. אתם מבינים ערבית? מה זה עד? לספור. אין פה חלבים או רוסים או סו. תספור את היד שלי. כמה אצבעות יש? 5. עד יידי זה נקרא 5, כאילו תספור את היד שלי ותבין. רק לא להוציא את המילה 5, כאילו הבליעו את זה. כל כך מפחדים להזכיר את המילה 5. כי כשאתה אומר 5, כאילו אתה מתגונן מצד זה שנמצא מולך, כאילו אתה חושד בו בעין הרע, ואתה עושה הגנה. ומי אמר שה5 זה מגננה בכלל? גם לזה נתייחס. אבל אי אפשר להתעלם שבמקורות שלנו מצאנו כמה מקרים. דרך אגב, אתמול בפרשה, שלשום בפרשה, כתוב ששרה עשתה עין הרע לאגר. והיא פילה, ואחר כך התעברה שוב. למה? ותקל גבירתה בעיניה. מה זה ותקל גבירתה בעיניה? ותענה השרה. והמלאך אומר לה, שובי אל גבירתך, והתענית אחת ידיה. מה קרה שם דרך אגב? לא תכננתי להסתעף בזה, אבל אם כבר נוגעים, חייבים גם זה לדעת. שרה עושה מסירות נפש. שרה נותנת את אגר לאברהם. זה לא פשוט. נכון שהאינטרס שלה היה, אולי ייבנה גם אנוכי ממנה. למה אולי? דרך אגב, הלילה זה רחל, נכון? הלילה שהילולה של רחל אימנו עליה שלום, נזכיר אותה. רק בשביל זה היה כדאי שנזכרתי. רחל נותנת את בלעה ליעקב, והיא אומרת לו, ייבנה גם אנוכי ממנה. היא לא אמרה אולי. למה? היא שמחה על הסבתא? סבתא שרה? שרה אומרת, אולי ייבנה גם אנוכי ממנה. היא לא אומרת אולי, היא אומרת, ייבנה גם אנוכי. תקראו את זה עוד שבועיים בעזרת השם, נקרא את זה עוד שבועיים. מה החשבון?
אז כתוב בקבלה שהי לכם זרע, לפסוק הזה שיוסף אמר בפרשת ויחי, האות A יש לה כוח של פריון. היי לכם זרע. שרה, קראו לה שרי, אין לה היי. אמרה, אולי אני יכולה לקחת את ההי של הגר ולהתחלק איתה. אבל אולי ההי של הגר תשפיע גם עליי, אז היא אומרת אולי. רחל לא אומרת אולי, למה? היא נתנה את בלהה, בלהה יש לה שתי היי. היי אחד בשבילה, היי אחד בשבילי. אז היא לא אמרה אולי, וזה עבד. אבל שרה עושה מעשה נועז, היא נותנת את שפחתה לבעלה, ושפחה בטבע הדברים הופכת להיות גבירה. ותענה השרה, מה זה ותענה? מה היא עשתה לה? נתנה לה מכות? היא המשיכה להתנהג איתה כשפחה, רק השפחה הרגישה שהיא גבירה, והרגישה שזה עינוי לבקש ממנה לעשות ספונג'ה. מה את אומרת לי לעשות ספונג'ה? גם אתמול עשית ספונג'ה, אבל אני גבירה. אז היא בורחת. היא פשוט מתבלבלת וחושבת שהיא גבירה כבר. אז המלאך נוחת עליה ושואל אותה, תגידי לי, מי את? למה את בורחת? מפני שרה גבירתי אנוכי בורחת. גבירתך, יורד לך סימון שהיא הגברת שלך, שאת סך הכל שפחה שלה. שובי אל גבירתך והיא תעני תחת ידיה. אז תחזרי הביתה. ירדו לך סימונים. דרך אגב, פעם מספרים על עגלון שנסע עם הגביר. בדרך הם ישנו. נחו קצת, והגביר הוריד את הבגדים. והעגלון לקח את הבגדים שלו ולבש אותם. וכשהוא התעורר, אז הוא התחיל להנהיג את העגלה. השיר אומר לו, מה עשית? אמר לו, טוב, התלבשתי, לא נורא. תנהיג את העגלה. לא בסדר. התיידדו, חשבו יהיה בסדר. לא הבין מה הוא תומן לו שם. פתאום כשהגיעו לעיר, העגלון המלובש עם בגדי גביר שנמצא בתוך הכרכרה, צועק, אני הגביר. והוא אומר לו, אתה עגלון? מה אני עגלון? אני הגביר. מה אתה מדבר? אני עגלון, אתה עגלון, אתה הגביר, אני הגביר. רצו לבית הדין. בית הדין הסתבכו, באים אליהם שני אנשים עם טענות מאוד משונות. לך תדע עכשיו מי הגביר, תעודת זהות, אין תעודת זהות, מה עושים איתם? הרב חשב על משהו, אמר לשמה שלו, תזמין אותם למחר בבוקר. מוקדם, אבל שישארו כמה שעות להתייבש בפרוזדור, אחר כך תכניס אותם. הגיעו שניהם, וממשיכים על הבוקר ויכוחים, אני אגביר, אתה השתגעת, מה עשית לי? התחילו להתווכח. נו, אפשר להיכנס? לא אפשר, הרב אמר עוד לא. אחרי 3-4 שעות, הדלת הייתה פתוחה של בית הדין, והרב ראה אותה מבית הדין את שניהם. אז הרב צועק, תגיד לעגלון שיבוא. אז מי עמד? העגלון האמיתי. זה שהתחפש לי בגדי גביר. אמר לו, בואי, אתה עגלונים ככה. הוא ניסה לשחק אותה גביר, אבל כשאמרו עגלון, הוא נזכר שהוא עגלון. וזה הרב רצה להראות לו איך שהוא פתאום, הוא מקים אותו. זה מה שקרה אצל הגר. היא חשבה שהיא גבירה. מה קרה לך? היא פתאום הלך מדבר איתה. אני בורחת משרה גבירתי, גבירתך, שובי אל גבירתך והתעני תחת ידיה. על כל פנים ראינו שם כתוב ששרה עשתה עין הרע בצרה בגלל מה שקרה שם, דברים עמוקים. אבל בניסיון של העקדה, אברהם הולך לעקוד את יצחק. וישוב אל נעריו. הוא משאיר את ישמעאל ואת אליעזר, ואחר כך כתוב שהוא חוזר לבד. מה זה חוזר לבד? איפה יצחק? את יצחק הוא שולח ממקום אחר. למה? כי הוא פחד שיעשו להם עין הרע. אברהם פחד מעין הרע של אליעזר ושל ישמעאל, והוא שלח את יצחק ממקום אחר, וישוב, לא כתוב וישוב. יעקב אבינו כשנפגש עם עשיו, השואל עשיו את יעקב, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? מה עונה יעקב? הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. הרב שלכם, הרב אילן, ואחד הרבנים, או הרב שלכם, חיבר ספר פרי אילן, נכון, על הבן איש חי. הבן איש חי מביא בשם הרב חידה, שיעקב אבינו אמר, הילדים, הידיעה, הוא פחד מהעין הרע של עשיו. ואמר לו, חמסה עליקה. ככה הבן איש חי, זה לא חידוש לימינו, בשם הרב חידה. אז יעקב פחד מהעין הרע של עשיו. אז 5, יש לזה מקור? תכף נראה שכן. יעקב, יוסף כשמברך את מנשה ואפרים, בן פורת יוסף, בן פורת, עלי עין. שתהיו מוגנים מהעין הרע. אז הוא פיחד מהעין הרע.
יעקב מברך אותם, המלאך הגואל אותי מקוראי יברך את הנערים ויקרא בהם שמי בשם אבותי אברהם ויצחק וידגו לרוב בקרב הארץ. דגים, עשה להם דג ככה. אז גם יעקב מפחד מעין הרע. צריך לפחד או לא צריך לפחד? מה הגבולות? כשיעקב נפגש עם פרעה, כשהוא יורד למצרים, ראיתם פעם שמישהו שאל זקן, בן כמה אתה? זה אחת החוצפות הכי גדולות שיכולות להיות. אתה שואל זקן בן כמה אני? מה אתה שואל אותי? ויעקב כשנכנס, אז כתוב שפרעה שאל אותו, כמה ימי שנחייך? למה? כי הוא זכר שפעם היה מישהו שהגיע ויש שם פתחים נמוכים. וכולם צריכים להשתחוות כדי להיכנס לפרעה. אבל כשאברהם נכנס בפעם הראשונה, כשירדו למצרים, הפתח הגביע. זה אף פעם לא קרה פעם שנייה, וזה קרה פעם שנייה כשיעקב ירד. הפתח גבה. אז פרעה חשב לרגע, זה אותו אחד מאז, הוא אמר לו, כמה ימי שנחייך? יעקב פחד מעין הרע, אמר לו, כך וכך, מעט ורעים ימי שני חיי. למה אמר לו מעט ורעים? שאלתי לך מה היה תוכן החיים שלך? שאלתי לך איך אתה מסכם? הוא פחד מעין הרע של עשיו, וחיפש בהם דפקט. דרך אגב, לא ייווצר מצב שיש שמחה, וקוראת תקלה, נשבר כוס, בלגן כזה, מישהו שובר את היד חלילה, שלא יקרה. באמת, אם היה לנו כוחות, היינו שמחים על כל תקלה שקורית בתוך שמחה. זה ההגנה הכי טובה מעין הרע. כי רבי שמעון בר יוחאי אומר בזוהר הקדוש, אל תיבהלו, שאם היה לנו עיניים לראות, אנחנו מבינים שהעולם הזה הוא קצת מטעה, הוא נעלם. אם היה לנו עיניים לראות, היינו רואים את המלאך, השטן, עומד מולנו עם חרב כל היום ככה. ואנחנו הולכים ובאים, נוסעים ויושנים, ושום דבר לא קורה. ושום דבר לא קורה. כן. זה הסיבה שאני הלכתי לך תינוק, ונתתי לך שהיו סכינים על הרצפה, בצד של האנשים, וגם אני חושבת שגם בצד של הדברים. סכינים? סכינים, אתה אומר סכינים עכשיו, זה מה רציתי? אני לא אמרתי סכינים, רבי שמעון בר יוחאי אמר סכינים. אני לא ראיתי אותם. אני מתכוון לומר, הבנתי. זה בא מזה, או שאתה עכשיו אמרת? אני לא חושב שיש לנו כוח ויזואלי לראות את הסכינים, כי אם היינו רואים את הסכינים, היינו מתעלפים. את אותם סכינים שאני מדבר עליהם. הכוונה, רבי שמעון בר יוחאי בא להגיד לנו שאנחנו מבקשים את זה כל יום בערבית, והסר השטן מלפנינו מאחרינו. מה זה? אנחנו מוקפים כל הזמן בסתנים חלילה וחס, שרוצים להרע לנו, ואם השם לא היה שומר ישראל, מזמן היינו נאבדים ונעלמים. כי יש כוחות הרע, אויבים שאנחנו מכירים בעולם הזה, ויש כוחות הרע רוחניים, שגם הם מקנים בעם ישראל, וגם הם מקנים בשורש של עם ישראל, וגם הם עושים הכל שחלילה לא ייזכר שם ישראל עוד. אבל חלק זה השבירה של הכוז זה כנגד חורבן ירושלים. בכל אופן, שלא יהיו תקלות, אבל אי אפשר שלא יהיו תקלה, אפילו תקלה חוסר נוחות, שכחו את המפתח, שכחו את הכתובה, איפה הטבעת, איזשהו כזה חצי בלגן שהוא מצוין. אם היה לנו כוח, היינו רוקדים באותו זמן, לא מחכים למוזיקה שתרקיד אותנו. אבל בוא לא נהיה לא נורמליים יותר מדי. אבל נדע שכל דבר, זה מה שיעקב אבינו אמר, מעט ורעים ימי שני חיי אבותיי. למה? אם אתה שואל אותי בן כמה אני, אז אני אומר לך, תדע לך, לא סבלתי הרבה נעים, היה לי הרבה חיים קשים, לטשטש את העין הרע של פרעה אם יש לו. יעקב אבינו שולח את השבטים לחפש את יוסף. אז 10 שבטים מגיעים מ10 פתחים, למה? הוא פחד עליהם מהעין הרע. אז יעקב מפחד מהעין הרע גם כן. יותר מדהים, לוחות הראשונות נשברו בגלל העין הרע. מה? היה קולות וברקים באומות העולם והשטנים, והתגלגל הדבר שבגין העין הרע. ולכן דרך אגב כתוב שהלוחות השניות ניתנו 5 מפה 5 מפה. מה זה? עד היכן הדברים מגיעים? יש עין הרע עד כדי להתגבר על הלוחות. מה? הם כל כך לא רצו עד שעם ישראל רצו. כתוב גם על הארץ, כתוב ארץ יראה ושקטה. דוד המלך אומר, ישמעת הדין משמיים, ארץ יראה ושקטה. מה זה ישמעת הדין משמיים? כשהשם נתן תורה לעם ישראל, ישמעת הדין משמיים, הארץ יראה ושקטה.
שואלת הגמרא, אם יראה לא שקעת, אם שקעת לא יראה, איך יכול להיות שתי מילים סותרות? אומרת הגמרא, בהתחלה הארץ היא יראה, ואחר כך שקעת. למה יראה ולמה אחר כך שקעת? יראה כי כשהקדוש ברוך הוא הציע אותה לאומות העולם, לא רוצים, מה כתוב בה לא רוצים, מה כתוב בה לא רוצים, הארץ אמרה, אם ככה מה יהיה? מה יהיה? הרי כל הקיום שלי תלוי בזכות התורה, אז אני הולכת לאחריו, העולם הולך להיות טוב ובואו. ארץ היא יראה. מתי שקעת? כשעם ישראל אמרו נעשה ונשמע. יש מישהו שיתנדב לקבל תורה וירגיע את העניינים והכל יהיה בסדר. אז אם הארץ נרגעה, אומות העולם באותה שעה שקיבלנו תורה מלאים עלינו שנאה וכעס וקנאה. בברכת כהנים כתוב, יש פה כהנים. איך עושים ברכת כהנים? עושים תחת לטלית, אתם לא רואים. מפה אוויר זה 2, 3, 4 ועוד אוויר. לא ככה, ככה. כשהימין יש פה, זה נקרא אוויר חמישי. מציץ מן החרקים. חרקים. הקדוש ברוך הוא שולח את הברכה דרך 5 חרקים האלה כדי להתגונן עלינו מהעין הרע. מציץ מן החרקים, חרקים. אז גם בברכת כהנים צריכים הגנה. הגרוע מכולם, בלעם. כתוב, אנחנו אומרים עין הרע או עין רעה? עין הרע. לבלעם לא היה עין הרע. לבלעם הייתה עין רעה. מה ההבדל? יש הבדל. כתוב שלבלעם יש עין רעה. והייתה לו כל זה עין אחת. ואתם יודעים למה היה לו רק עין אחת? כי הוא בסך הכל כל הזמן היה מכוון לעשות עין הרע. כשאדם רוצה לכוון לעשות עין הרע, הוא סוגר את העין האחת כדי לכוון את האקדח שלו. אז בורא העולם אמר לו, בין כך אתה סוגר אותה, בוא נעמיל לך אותה. אבל למה אצל בלעם כתוב עין רעה, כשאנחנו אומרים עין הרע, ומה זה עין הרע בכלל? ותכף נסביר. יש לי בלי עין הרע 9 ילדים עם משקפיים, יש לי עוד בלי משקפיים. אז נהייתי חבר של הרופא עיניים. כל 2-3 הייתי מביא לו אחד מהילדים. הוא יהודי חילוני גמור ובן אדם נחמד מאוד. בבין השישי או השביעי קראתי באיזשהו מקום בזוהר הקדוש כתוב שכשהתינוק נוצר במעי אמו, כל המערכת הגופנית נרקמת שם, גם המוח. הכל ככה בקטן, נכון? ומהמוח נופלות 2 טיפות והופכות להיות 2 עיניים. זאת אומרת, העין במקור שלה היא טיפת מוח. ולכן התורה מצווה, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה מושך את הסליל של המוח. אז פעם אחת הוא בדק את הרופא עיניים, בדק את הבן שלי השביעי, ותמיד חיפשתי איך להיכנס איתו, להתחכך איתו לשיחה. אמרתי, דוקטור אבידר, הוא מסתכל בינתיים, בודק את הבן שלי, אמרתי לו, כתוב בזוהר שהעין במקור שלה זה טיפת מוח, מה אתה אומר? אז הוא אומר, אני לא יודע, עזוב אותי, אני לא מבין בדברים האלה. אמרתי לו, כשתמשיך לעבוד, תטפל בפציינט שלך, אין בעיה. שתקתי. אבל כשהוא סיים, הוא מצא לנכון לפני שאני הולך להגיד לי משהו. אני רוצה להגיד לך משהו מעניין, הרב רפאל. יש בעין 70 רקמות, ובמוח יש 70 רקמות. אמרתי לו, המורה שלי בכיתה א' לימדה אותי ש1 ועוד 1 זה 2. אז אתה מתחיל להבין שזה, אני לא יודע, אבל זה עובדה. שבעין יש 70 רקמות, ובמוח יש 70 רקמות, וזה הסבר פשוט, כי העין היא תולדה של מוח. מוח זה משכן הנשמה. אני זוכר כשהייתי בחור בישיבה, דרך אגב, אני אומר לכם דבר שלא חשבתי להגיד, אבל כשבישיבה רצו לחזק אותנו על שמירת העיניים, וכמה צריך לשמור על העיניים, לשמור קדושה, אז הרב שלנו היה אומר שמי שלא שומר על העיניים שלו, על קדושת העיניים, חלילה וחס, הוא לא מבין מה הוא פוגם. לא מבין. צעירים לא מבינים. וכדי שנבין, הוא היה אומר, תתארו לעצמכם חלילה וחס, שהביוב, תסליחו לי, כאן אל תיבעלו ואל תהיה לכם צמרמורת יותר מדי גדולה, שהביוב בבית מתפוצץ ואתה קורא לבבא סאלי לתקן את הביוב. קשה להגיד את זה, נכון? קשה אפילו לשמוע את זה, נכון? על כך הרב שלנו היה אומר. הוא אומר שכשאתה לא שומר על שמירת העיניים זה יותר גרוע מאשר לבקש מבבא סאלי כזה דבר. למה? כי המוח זה משכן הנשמה, ומהמוח הזה יורדות 2 טיפות, והעין הופכת להיות רואה ואינה נראית. רואה ברמות שאי אפשר לתאר, אי אפשר לראות את העין.
אי אפשר לראות את כל 70 רקמות. לכן, עין הרע ועין רעה. עין רעה זה משהו חד פעמי, כזה או אחר, שעשיתי עין רעה ותכף נסביר ועוד לא הגעתי להסבירים. אצל בלעם, הוא כל כך השתמש בעין אך ורק לחלק הרע, שהעין הפכה להיות הרע. לא העין שבחד פעמי עשתה דבר רע. עין הרע. העין שלו העין רעה. העין הרע זה חד פעמי. מסתכלים לא טוב, מקבצים את המחשבה. דרך אגב, איך עובד העניין של העין הרע באמת? כאן אנחנו מגיעים לחלק הזה. כשאדם עומד ומסתכל על האוטו של החבר שלו, ובראש שלו יש לו גם קצת צרות עין של קנאה. קנאה איפה נמצאת? בזרוע, ביד, איפה נמצאת? בלב, שזה מתחיל מאיפה? מהמוח. הוא רואה, משדר למוח קנאה, ושני הדברים האלה שהם עוצמות רוחניות, יכולות לפגוע במה שראית. זה יורה חיצים. לכן יש עין רעה דרך העין, ויש עין רעה שהיא דרך הפה. מה פירוש? אם אדם מדבר בשבחו של מישהו יותר מדי, הוא יכול לעשות לו עין הרע, אפילו לבן שלו. למה? כי האל אזן אותנו ואת העולם כולו בטובו, בחן, בחסד, ברווח וברחמים רבים. כל מה שהשם יתברך נותן לנו זה בחסד וברחמים, ולא מגיע לנו שום דבר, ולא מגיע לנו כלום, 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 כלום. וכשאתה מדבר, שמעת? איציק קנה אוטו, איזה אוטו יש לו, משהו לא נורמלי, איזה יופי של אוטו, ואתה לא מתכוון בתוך שלילי. המשפטים האלה עולים לשם, לא עולים, אין שום דבר שהוא יש בו כיליון. המשפטים האלה עולים, ובא יש מישהו שמתנדב איזה שטן מקטרק, שטן תורן, לקחת את המשפט הזה ולהגיד, רק רגע, איציק מגיע לו כזה אוטו? הרי באמת לא מגיע לו שום דבר ולא מגיע לו, בום, הוא מקבל מכה על הראש. אז מה אם אתה עושה שרוצה להתפאר בבן שלה? היא תחביע הכל בלב, אבל היא מתרק. אין בעיה, אפשר להחמיא, אפשר לשבח עם כמה מקדמי ביטחון. בן פורת יוסף, בלי עין הרע, ותכף אני אפרט יותר. בלי עין הרע, וגם אז לא להרבות יותר מדי. גם אז לא להרבות הרבה פלאי השתאות והתפעלות יתר מדי. אחרי כל ההקדמה הזאת, למה השם ברא את העין הרע בכלל? למה יש מציאות כזאת? יש בורא לעולם, הוא הנהיג את העולם. אז אני אתן לכם הקדמה נוספת. איך אפשר למנוע? אחר כך נגיע גם איך אפשר למנוע. לא לקנות, לעשות עליו חמסיקה. תכף אני אתן כמה עצות. בסוף שלי זה כמה עצות. העצה האחרונה שלי לא לפחד. אבל לפני, מי שבכל אופן קצת, אז יש משהו באמצע. על כל פעם, על הקדמה קטנה, אתם זוכרים את הסיפור של איוב? איוב, איש תר וישר וירא אלוקים ושר מרע. שכל התארים שאתה רוצה לתת לו, היית נותן לו. דרך אגב, היינו צריכים להגיד אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי איוב. אתם יודעים למה הפסיד את זה? בגלל שכל כך הרבה ניסיונות היו לו, וכל כך הרבה כאבים, כל כך הרבה איסורים, כשאשתו דיברה איתו והיה מרגיע אותה, מדבר איתו והיה מרגיע אותה, כתוב שיש פסוק שאומר שם, בכל זאת לא חטא איוב בשפתיו, ולא נתן תפלה לאלוקים, לא קילל. אז חכמים אומרים, מה זה לא נתן לא חטא בשפתיו? לא חטא. בשפתיו לא חטא, אבל בליבו הפסיד. אי אפשר להגיד אלוהי איוב. מה תגיד? מסכן, מסכן, אין בעיה. גם ספר, להבדיל, גם ספר של גניס, כדי להגיע אליו צריך כללים. אברהם, יצחק ויעקב עמדו בכל הכללים, נכנסו, הוא לא הגיע לכלל הזה, זהו, אבל הוא איוב. ואיוב עצמו זה דרשה נפרדת, אבל באמת, משהו מעניין שם, מה קרה שם אצל איוב? ויהי היום, ויבוא האלוקים אצל כולם, אצל יום ראש השנה, והקדוש ברוך הוא שואל את השטן, מה נשמע, מה העניינים? הכל בסדר למטה? הוא אומר לו, כן. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, תגיד לי, שמת עיניך, שמת לי בך על עבדי איוב? ראית איזה צדיק יש לי למטה? קוראים לו, הוא לא, כן, בטח יש לך צדיק, מה אתה רוצה? אתה נתת לו עושר, נתת לו נכסים, נתת לו הכל, למה שלא? אתה חושב ככה? תנסה אותו. מתחיל לתת לו כמה מכות, מה? השם עשה בעצמו, עין הרע.
תכף נראה, תכף. עם עין הרע מסועפת. אז הוא מעמיד אותו בכמה ניסיונות. חולפת שנה ואיוב עומד בכל הניסיונות. שואל הקדוש ברוך הוא את איוב, תגיד לי, מה קורה? מה נשמע למטה? הכל בסדר? שמת לבך עליו די איוב? הוא לא, כן, הכל בסדר, הוא מחזיק מעמד, אבל נפש תחת נפש, כל זמן שלא נגעת בו באופן אישי, אין בעיה, תנסה אותו. מה הקדוש ברוך הוא רוצה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיוב? מה זה? ואז הוא נותן לו כאלה איסורים, שכין, כל הגוף שלו פצעים, נכנס מתחת לחול כדי לצנן את החריפות, לוקח חרס לגרד את הגוף שלו, והוא ישתם וירא אלוקים ושר מרע, שיכל להגיע למצב של אלוקי איוב. מה קורה כאן? מה הקדוש ברוך הוא שואל? מה כל הדו-שיח הזה? מה כל ההתנהלות הזאת? אז חז"ל אומרים כשיש בית ספר, ויש כיתה ויש תלמידים, והמורה בוחן, והמפקח, מנהל בוחן, וכולם שמחים, וכולם חותמים על התעודה שהתלמיד הזה מצטיין. מתי תהיה התעודה המאוד מוצלחת? כשיבוא מפקח חיצוני. כשיבוא מפקח חיצוני וגם הוא יבחן וגם הוא יחתום, אז כולם יודו שזה רציני, כי כשהמנהל חתם יש לו אינטרס, כשהמורה חתם הוא צריך להוכיח שהוא מורה טוב. עדיין תמיד אפשר לחשוד שיש משהו לא חלק. אבל כשמגיע המפקח מבחוץ ובוחן וחותם, זה רציני. הקדוש ברוך הוא רצה שגם השטן יחתום על התעודה של איוב. מה שהקדוש ברוך הוא בכל הפסוקים משבחים את איוב, חזק וברוך. אבל מעניין אותי האם גם השטן מבין, בסוף השטן חתם. אבל מה זה השטן הזה בכלל? מה התפקיד שלו בעולם? יש כוח הרע בעולם. יש כוח הרע בעולם כי בלעדי זה אין עולם. העולם קיים עם יצר הטוב ויצר הרע, ושניהם נקראים דרך אגב שומרי הבית. כתוב בקהלת, ביום שיזועו שומרי הבית. יש יום ששומרי הבית, זה יצר הרע ויצר הטוב, מזיעים. איזה יום? יום המיטה. יום המיטה, היצר הטוב והיצר הרע עובדים שעות נוספות. אם אדם היה צדיק כל ימיו, בדקות האחרונות בא היצר הרע מנסה את כל כוחו, להכניס לו ערעור לכפירה. אם היה אדם רשע כל חייו, מנסה היצר הטוב להכניס לו ערעור של תשובה, ונלחמים עליו. או זה מנצח או זה מנצח. כל אחד מבין שתלוי כמה מניות נתת לו במשך החיים. אבל אי אפשר לדעת איך התפתחו העניינים. יש ספר רבי אליהו הכהן, בעל השבט מוסר מטורקיה, סיפר בעצמו מעשה שהיה. פעם הוא הלך עם התלמידים שלו, ונתפסו על ידי קבוצה של שודדים. ופתאום גילו שיש ביניהם רב, את הרב אליהו הכהן. אמרו, תשמע, אנחנו מוכנים לשחרר את כל התלמידים שלך בתנאי שתבוא איתנו למערה, ראש הכנופיה שלנו יהודי, רוצה למות, עומד למות, ביקש להביא לו איזה רב שיעשה לו וידוי. שמח, הזדמנות כזו טובה, אמנם הוא כהן, אבל זה מת מצווה ובא לעשות, ובינתיים הוא משחרר את התלמידים, הלך אחריהם. שחררו את התלמידים, והוא הולך אחריהם עין במרבוכה ולב שמח, מה בדיוק עומד לקרוא שם. הוא מוצא שם באמת בתוך המערה זקן עם פנים של פנים. מה נשאר בפנים כבר, כן? הפנים האלה מהירות, חוכמת אדם זה עיר פניו, ובהתאם למה שהוא עושה ככה זה נראה, עם עיניים בועקות דם. הוא זקן, הוא עומד למות. הוא בא אליו, הוא אומר לו, תגיד, חטאתי, עביתי, פשעתי, מילה אחרי מילה, שמע ישראל, מילה, ואהבת, ואין לו כוח, הוא מתנשף, ממש עומד למות. גמר, עוד פעם, חטאתי, עביתי. פעם שנייה, פתאום הוא פונה לכולם, מסתכל עליהם, רואה אותם או לא רואה, לא יודעים בדיוק, אומר, תפסיקו לגנוב, תפסיקו לרצוח, תחפשו לכם עבודה יותר נקייה. הרב אליהו הכהן מיד נזכר בפסוק, ביום שיזעו שומרי הבית, היצר הטוב הוא עומד לנצח. ופתאום הוא שם את הראש שלו וחשוב שיצאה נשמתו, אבל פתאום הוא הרים את הראש שוב, מסתכל עליהם עם בעיניים בועקות, תמשיכו לגנוב, תמשיכו לרצוח, לדין ולדיין חלילה וחס. והרב מנסה להרגיע אותו, יהודי מותק, צדיק, חבל, תחזור בך. אומר לו, אם אתה היית רואה את מי שנמצא מולי מלא עיניים ואומר לי שאם אני חוזר אחריך מילה הוא קורא אותי לגזרים, לא היית אומר לי חזור בך. ויצא נשמתו. צעק רבי אליהו ואמר, ביום שיזעו שומרי הבית. ניצח בסוף אותו אחד, אבל הייתה תחרות גדולה מאוד. העולם נקרא עולם, יש לו שני שומרים, יצר הטוב ויצר הרע. ליצר הרע יש גם תפקיד. בלעדי יצר הרע אין עולם. וגם היצר הרע צריך להיות ניזון ממשהו. זה השטן, זה כוח הרע, זה העין הרע. בלעם היחיד שידע לכוון רגע אחד שהקדוש ברוך הוא כועס. הקדוש ברוך הוא כועס? מה זה, יש לו מצבי רוח?
האדם יכול לכעוס, כי הוא יצר הרע. אבל הגמרא אומרת שיש רגע שהקדוש ברוך הוא כועס בכל יום. וכמה זעמו? רגע. ואם אדם מוציא כללה באותו רגע, הכללה מיד נתפסת. לכן אתם מכירים את זה, לפעמים אדם אומר מתוך לחץ כל מיני כללות, הוא צועק, ומה שאני אומר לו, אל תפתח פה. מה זה? השטן מחכה לפה שלנו שנפתח אותו. אלא אם חלילה וחס אותו רגע שאתה אומר את מה שאתה עומד להגיד, השטן יודע הרי שהשם כועס, אנחנו לא יודעים מתי השם כועס, השטן ייקח את הרגע הזה וישמע את המילים שלך וידביק אותם לאותו רגע, ואז הכללה מתקיימת. בלק רצה שבלעם יקלל את עם ישראל. הוא ראה שהוא לא מצליח בכל מיני כוחות, חשב באופן הזה הוא יצליח. לעשות להם עין הרע. איך? שיתפוס את הרגע שהשם כועס, כי בלעם ידע לכוון, יודע דעת עליון, וכמה יכול לברך, מה יכול להספיק לקלל ברגע? אז הגמרא אומרת, קלם, חלילה וחס. קלם. או התוספות אומרים שם גם כן, שאם אדם מתחיל את הכללה באותו רגע שהשם יתברך כועס, גם אם הוא ממשיך אחר כך זה יכול להתקיים. אבל מה זה כועס? זה שייך לבורא העולם שהשם יתברך כועס? ההסבר הוא שיש כל יום יממה רגע אחד שהקדוש ברוך הוא כביכול מסיר את השגחתו מן העולם, ולזה הגמרא קוראת כועס. ולמה הוא מסיר את השגחתו מהעולם רגע אחד? כדי שכוח הרע בעולם יהיה ניזון על ידו. כי העולם צריך את כוח הרע. כי גם כוח הרע נקרא שומר הבית. אז צריך שיהיה שומר הבית, צריך לתת לו תזונה. היצר הטוב ניזון ממה? מהמצוות, מהברכות שלנו. היצר גם ניזון מהמעשים הלא טובים שלנו, אבל בעל הבית בורא העולם גם צריך לתת לו את נקודת המוצא הראשונית. אז בכל רגע שהשם יתברך כועס כביכול מסיר את השגחתו, נותן כוח לשטן להיות ניזון. זה כוח הרע, זה השטן, זה יצר הרע, זה העין הרע, זה כל הכוחות הרע. עכשיו למדנו קודם כל שלמה בכלל צריך מציאות כזאת. כדי להימנע, להינצל מאותו רגע, כדי להינצל מאותו כוח הרע שמשוטט לו בעולם, צריך לדעת דבר אחד. מותר וצריך ואפשר לעשות הגנה כשצריך. מה פירוש כשצריך? כל יום אני אתחיל להתגונן מחדש. דרך אגב, אנחנו כל יום אומרים מודה אני לפניך מלך חי וקיים. אז מישהו אמר לפי הדקדוק היה צריך להגיד אני מודה לפניך נושא נשוא מושא. יש כללים. מה זה מודה אני לפניך? אז מישהו אמר משהו טוב. אוי ואבוי איך היינו נראים אם על הבוקר המילה הראשונה שהיינו מוציאים מהפה זה אני. על הבוקר הבן אדם פותח אני? מי? הלו, מודה אני. עשו לנו עוקף. שלא נתחיל באני. הגאווה זה גם יצר רע, וגם זה שטן. הזמן שאדם צריך לחוש שמא חלילה וחס הוא יכול להיפגע מהעין הרע וצריך לעשות מגננה, מחלקים את זה לשלושה חלקים. זמן אחד של התבלטות, זמן אחד של חולשה, וזמן אחד זה של חטאים. אם אדם מתבלט, או לפני כן נקדים, הקדמה. לפני כן נקדים הקדמה. האם צריך לעשות הגנה בכל זמן, בכל שלב, או רק שיהיה סיבה? אז אמרנו שרק שיהיה סיבה, ותכף נגיד מתי יכולות להיות הסיבות. כמו דוגמה, אתם ברוך השם לא יודעים מה זה קטיושות, אתם רק שומעים. אנחנו בצפת לפני כמה שנים, דרך אגב, היה לנו קטיושות. וממש ליד הבית נכנס מהחלון וכו', נאלצנו לעזוב את צפת כמו חלק גדול מהתושבים. התגוררנו בבני ברק, התגוררנו באשדוד, ובאשדוד שמעו שאנחנו מצפת, היינו אז בכותרות, נתנו לי לעשות דרשה בליל שבת, לא מכירים אותי, עשיתי דרשה. אמרתי להם, רבותיי, לפני 3 שבועות מאז שהתחילה המלחמה חזרתי בתשובה. למה? כי כל הזמן שהיה קטיושות בקריית שמונה, היינו שומעים, מסכנים, ועוברים לסדר היום. לא התפללנו עליהם מספיק. לא כיוונו עליהם מספיק. עד שפתאום טעמנו מה זה קטיושה, ואז הבנו כמה היינו צריכים להתפלל, צריך לעשות תשובה, ועל זה עשינו תשובה. דיברתי מה שדיברתי, למחרת בבוקר רציתי להיכנס לבית הכנסת, עומד מישהו עם הבן שלו, אומר לי, כבוד הרב, אני לא נותן לך להיכנס, אתה שואל אותי, עונה לי על שאלה שהטרידה אותנו. הוא מחזיק את הבן שלו ביד. אמרתי לו, בבקשה, מה השאלה? והבן שלי כל הלילה שואל אותי, תגיד לי, אבא,
איך הרב הזה אמר שהוא לפני 3 שבועות חזר בתשובה ויש לו כזה זקן ארוך? אז אמרתי לו, אם תיתן לי עוד פעם לדבר, אני אענה גם על זה. אז הוא דאג שאני אדבר, והסברתי שלחזור בתשובה זה לא רק מחילוני לדתי, אלא גם דתיים צריכים לחזור בתשובה, וגם חרדים צריכים לחזור בתשובה, ואוי לו למי שחשב שגמר לחזור בתשובה, כי מי שגמר, לוקחים אותו, חזר על הזמן. בורא העולם לא שולח אותנו כל בוקר מחדש לעולם הזה. אם נגמר התפקיד. אז אם אנחנו נמצאים פה, יש לנו תפקיד. על כל פנים, מתי צריך לעשות מגננה מעין הרע? כשיש סיבה. דוגמה, למה הזכרתי את הקטיושות? כשיש קטיושות, מה עושים? נכנסים למקלט. אם אדם יימצא במקלט, גם כשנגמרו הקטיושות, מה יקרה לו? יישאר שם שבוע, שבועיים, חודש. אתם יודעים מה יקרה לו? הוא יחנק, אי אפשר לחיות במקלט. הוא יהיה חולה במקום אחר. הוא לא ינזק מהקטיושה, אבל הוא ינזק מעצם המציאות שהוא במקלט. קטיושה זה עין הרע. אבל המקלט נכנסים רק כשיש קטיושה. ומתי יש קטיושה שצריך להיכנס למקלט? תכף נדבר. אבל אם אדם יפחד יותר מדי, גם כשאין קטיושה, הוא יהיה חולה במקום אחר. כל משפט שלישי שלו זה הגנה, משובש, תמצא אותו כולו מלא כחול, תמצא אותו כל מיני עיניים, כל מיני פרסאות. זה האדם שנמצא במקלט גם כשלא צריך. מתי צריך להתגונן? כפי שאמרתי קודם, 3 פעמים, 3 נושאים אני מחלק אותם. כשאדם יש לו סיבה להתבלט, מה זה נקרא להתבלט? אדם מתחתן, קונה בית, קונה אוטו, סיבה שגרמה לו להתבלט, סיבה שגרמה לו שידברו עליו, אז צריך לעשות הגנה. אני מכיר הרבה אמהות שכשהבן שלהם מתחתן שמים לו בכיס רודה. רודה זה פיז'ן, עשב כזה מריח טוב, עם צורה כזו או אחרת, זה נקרא רודה, פיז'ן, לא הכף החיים, הרבי חיים פלאג'י כותב שזה נגד העין הרע. אז כשיש לאדם סיבה להתבלט מכל ברית מילה, בר מצווה, אירוע כזה או אחר שגורם שדיברו עליו, שמעת פלוני יש לו חתונה השבוע, מדברים עליך באותו זמן, חלילה וחס הקטיושה יכולה לבוא, תתגונן. או מה נדבר איך מתגוננים. דבר שני, אדם חלש, זקן, אישה אחרי לידה, חולה, כל מישהו קצת דפקטי בכל מיני סיבות כאלה ואחרות, הוא צריך הגנה נוספת מהעין הרע. הוא יכול חלילה להיפגע, כי הזבובים נמצאים איפה שיש בעיות. הזבוב זה נקרא יצרה, היצרה נמשל לזבוב, אתה מגרש לו מאף, עולה לך לאוזן, אתה מגרש לו באוזן, עולה לך לכתף. הוא אף פעם לא מרפא, אף פעם לא נרגע, אף פעם לא נח, אף פעם לא מתייאש. ככה שטן, הוא זבוב. והזבוב תמיד תמצא אותו רק במקומות המלוכלכים. אז כשאדם נמצא במצב של חולה, צריך שם הגנה יותר. אישה אחרי לידה היא חלשה, צריכה הגנה יותר. תינוק צריך הגנה כי הוא חלש. זקן צריך הגנה כי יש בו חולשות, וכדומה וכן על זה הדרך. פרק שלישי שהייתי אומר שאדם נחשף לקטיושה שנקראת עין הרע, חטאים. כי כשאדם מלא בחטאים, אז הוא באופן אוטומטי יותר חשוף להיפגע מהעין הרע. מה צריך לעשות כדי להתגונן מהעין הרע? קודם כל, להתפלל. כשאומרים בבוקר הצילני מהעין הרע, לא לעבור את זה כמו אוטוסטרדה של המכונית, אלא להתבונן, הצילני מהעין הרע. ודרך אגב, עצה טובה בלי קשר לעין הרע, ממליץ לכולם לומר ברכות השחר מתוך הסידור. גם למי שיודע אותם בעל פה. אחרת, אם אומרים אותם בעל פה, יש תאונת דרכים בין ברכה לברכה. נכנס לזוקף כפופים, פתאום מצא את עצמו במתיר אסורים, רק נותן לה יעף כוח, והערב נע, ומה אמרתי ומה לא אמרתי, והוא מסתבך, והתפילות יקרות מאוד על הבוקר. יקרות מאוד על הבוקר, להתחיל איתם את היום. כל מילה מדודה, כל מילה שקולה, כל מילה חזקה, כל מילה עוצמתית, כל מילה מכוונת, מאנשי כנסת הגדולה. אז דבר ראשון, להתפלל השם יתברך מהעין הרע. אם חלילה וחס יש לאדם עין הרע, ואין מי שאין לו עין הרע, כי אם חז"ל מצאו ש99 מהעין הרע, אז כולנו ברובנו נחשפים על העין הרע. אם כי לפרסי, דרך אגב, אני נזכר בנושא אחר שהוא קשור. אישה אחת היו לה בעיות, היא ביקשה לבוא לבדוק את המזוזות. אז בדקתי את המזוזות, אני בודק, מזוזה ראשונה, מרחוק היא אומרת לי, פסולה, נכון? כשרה? בודק את השנייה, בטח פסולה, כשרה? שלישית, רביעית, כולם היו כשרות. היא אומרת לי, זה הרב אילן, לא? בכבוד. שלישית, רביעית,
אני אומר, תגיד לי, למה את רוצה שיהיו פסולות? אומרת, לא, כי יש לי בעיות. אבל יש לך בעיות, את מאשימה את המזוזה? נוח לאדם לזרוק את כל האחריות על המזוזה, או שפעם אחת אליי בחור מחלל שבת, בפרסיה. עם בגד יש אפשרות להוציא עין הרע דרך אגב למי שלא יודע, לוקחים בגד של החולה, שיש לו בעיה, מודדים 3 פעמים, ויש קריאה שקוראים, ואחר כך מוצאים או שזה נהיה יותר קצר או נהיה יותר ארוך, כל מיני תחושות שיש למי שמוציא עין הרע, שאם הן קיימות אצל בעל הבגד זה נקרא שהוא יונק, זה לקיחת אנרגיה. אני למדתי לעשות את זה ואני יודע לעשות את זה ואני לא יכול לעשות את זה בימים האלה בגלל סיבות בריאותיות שיש לי, ואם עושים את זה בכמויות זה יכול להזיק למי שעושה, כי זה דרכו עובר כל מיני אנרגיות שליליות. אז בא אליי מישהו עם בגד של הבת שלו חולה, הוא לי, הרב, הבת שלי חולה, אולי יש לה עין הרע. אתה בדקת הכל, השבת, הכל, כל החשבון נפש שלך עשית ונשאר לך רק העין הרע, זה הבעיה שלך. יהודי יכול מאוד בקלות לזרוק את התיק על המזוזה, על העין הרע, מאוד קל. ברמה העקרונית צריך לדעת, יהודי חי לחיות בחשבון נפש, להתפלל להשם יתברך, ואתם יודעים שיש, אנחנו מסתכלים למעלה בשמיים, אנחנו רואים שמיים בצבע כחול. השמיים הם בצבע כחול? נעלי לשמיים כחול? לא. למה זה כחול? אין צבע כחול בארבעה יסודות של הצבעים. כשיש דבר שהוא אין סוף, אז הוא מקבל ממד כחול. לכן הכחול הוא נגד העין הרע. אתה תראה אנשים לובשים כחול, שרשרת כחולה, מטפחת כחולה, כובע כחול, בסדר, לא מותר. רק שזה לא ייראה בצורה מוגזמת, כי אז הוא מתגונן מהעין הרע, ומקבל סטיגמה מאוד לא חיובית בחברה, ואז זה ודאי לא רצוי. מתי ללכת עם כובע כזה או אחר? כפי שאמרנו, כשיש סיבות לקטיושה. אם אין סיבות לקטיושה, לא צריך משוגע. הכחול יש לו כוח להציל או להגן מהעין הרע, בגלל שכחול זה אין סוף, ואז העין לא יכולה להגיע לאין סוף. העין דגים זה נגד העין הרע? כן. למה? בתוך הים, לא רואים אותם. כל הדבר הסמוי מן העין מגן. יש מי שאומר שהחמש שהזכרנו מקודם בשם הבן איש חי, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך, זה נובע כתוצאה מאו בגלל שהדגים נוצרו ביום החמישי, או בגלל ש26 פעם 5, כמה זה יוצא? מי חזק בחשבון בלי מחשב? 130. 130. עין בגימטריה כמה זה? 160. עין יוד נון. 130. אז כשאומרים 5 מתכוונים 26 פעמים וכו' וכו'. להגיד ענה מזרעה דיוסף כעתנה דלה שלטה בעינה בישה, זה ברור. אנחנו מזרעה של יוסף כעתנה דלה שלטה בעינה בישה, אבל לא שמישהו יגיד לך, יפה, זה עניבה יפה יש לך, תגיד לו, ענה מזרעה דיוסף כעתנה דלה שלטה בעינה בישה. לא לעשות ככה, זה נקרא חסיד שוטה, שראה מישהו נמוך, יש ברכה על מישהו נמוך, אתם יודעים? שמישהו רואה ננס, מברך על הברוך משנה הבריות. יש מישהו ראה ננס, ירים אותו, ברוך משנה הבריות. זה חסיד שוטה. אני ראיתי חסיד שוטה, שמעתי לפני חודשיים לצערי הרב, מאוד, מאוד מצער, מאוד כואב. יהודי שאשתו חלתה, והיא הייתה לקראת מוות. והוא מספר לי, בכל המועד סוכות הוא נכנס אליי הביתה, הוא מספר לי, משהו שידעתי, אבל הוא הוסיף לי פרט שמאוד זעזע אותי. ירא שמיים. אשתו חלתה לא הרבה זמן, חודשיים 3, שבועיים לפני שהיא נפטרה, הבינה מה המצב שלה, והיא אמרה לו, תדע לך, אני מבקש לך תתחתן. מבקש לך תתחתן אחרי מה שיקרה. וזה ידענו לפני כן, בהלוויה ידענו את זה, והוא בא אליה אחר כך בסוכות לדבר איתי כל מיני דברים, הוא סיפר את הסיפור, התרגשנו כולנו, אבל אחר כך הוא ממשיך ומספר לי, מבהיל כמה אפשר להיות שוטה. הוא אומרת לו, אני רוצה שתתחתן, ובחודש הראשון תתחתן. הוא אומר, לא, על פי ההלכה צריך לחכות 3 רגלים. תפסתי אותו, זה מה שיש לך לענות לאישה שבועיים לפני שנפטרת? להיכנס איתה לפלפול הלכתי? מה דנת איתה עכשיו? עכשיו או עוד חודש או לא עוד חודש? מה הייתי צריך לענות? תן מילה אחרת, עידוד, יהיה בסדר, השם יעזור. מה אתה צריך לענות לה עכשיו? יש מושג שנקרא חסיד שוטה. אדם שרוצה ללחוש לעצמו, ענה מזרעה דיוסף כעתנה דלה שלטה בעינה בישה. ואם אדם יגיד, אני לא מזרעה דיוסף, אני כהן, אנחנו לא יכולים להגיד שאנחנו מזרעה דיוסף,
כן, כולנו מזרע יוסף. למה? שיש פסוק בתהילים שכתוב בני יעקב ויוסף סלע. אנחנו אולי לא בני יוסף. יוסף זן את כל עם ישראל במצרים, קיבלנו כולנו קשר ושייכות אליו. אז כולנו בני יוסף. כן? כן, ולאו דווקא בבוקר, בכל עת ובכל זמן. אני אגיד לכם, אם את צריכה לדאוג? היא שואלת אם פעם אחת זה מספיק? כן, כן, לא להגיד יותר מדי. ואת אומרת זה רק בגלל העין הרע? אם יש לך זמן זה לא על חשבון הבית. כן? שום גם כנגד העין הרע, דברים שנשמרים, מלח, כל דבר שהוא נשמר, יש לו סגולות רוחניות כנגד העין הרע. כן. מה? מעשר זה גם כן סגולה לעין הרע. למה? כי אם אתה מעשר, אתם מכירים את העשר תעשר. עשר כדי שתתעשר. איך זה יצא עשר כדי שתתעשר? אם לוקחים את המילה תעשר, תעשר אותה, עשר תעשר. אם תעשר את המילה תעשר, יצא לך מזל. איך יצא? עשר תעשר, תיקח את האות תף. כמה זה תף בגימטריה? תעשר אותה במספר, כמה זה? מם. כמה זה באותיות? זה 40, זה מם. עין זה 70, תעשר. עין באותיות 7, 7 במספרים, אני אומר, זה זין וזה 7. תעשר, שין זה 300. 300, המעשר של 300 זה למד. למד זה 30. אחר כך תעשר רש, כף, מזלך. אם עשרת את המילה תעשר, גילית את מזלך. משהו מאוד מעניין גם כן, המילה צדקה, כמו שבנתנו ישקוף לנפשו, נקראת המילה ונתנו מהשאר מימינה לשמאלה, משמאלה לימין, ונתנו, גם המילה צדקה, אם לוקחים את, בש, גר, דק, צק, אתם יודעים מה זה? האות הראשונה והאות האחרונה, האות השנייה והאות שין, האות ג' והאות רש, זה נקרא את, בש, גר, כן? האותיות המקבילות לצדקה, זה בדיוק יוצא צדקה גם כן, באותה מקבילה. דבר שני, ובזה אני אחתום, אולי עוד דבר, שתי מילים. כשהקדוש ברוך הוא דיבר עם עם ישראל לתת צדקה מחצית השקל, אז כתוב שהקדוש ברוך הוא הראה למשה מטבע של אש. למה? הוא לא הבין, הוא הסתבך, הוא לא ידע מה הגודל. תראה לו מטבע של זהב, תראה לו מטבע של כסף. למה צריך לייצר נס של מטבע של אש? חזק וברוך. מה שהוא ענה בשתי משפטים, אני אעשה את זה 4, ברשותך. השם נתן לו מטבע של אש להסביר לו את המסר שהוא אומר לעם ישראל, שכשנותנים צדקה אף פעם לא חסר. איך? יש לך פה בריכת שחייה מלאה במים. השכן שלך רוצה לקחת קצת מים, לוקח בה בלילה, לקח כוסית מים. אתה תרגיש שהוא לקח? יחסר או לא יחסר? לא יחסר? לא יחסר? ודאי שהוא יחסר. יחסר, רק לא יורגש. יחסר מה שהוא לקח. אני בונה בית, שם משאית של זיו, חול. יבוא השכן יגנוב לי דלי. אני לא ארגיש. יחסר או לא יחסר? כל דבר שתיקח ממנו יחסר. הדבר היחיד שתיקח ממנו ולא יחסר זה אש. האש דולקת, אתה לוקח פתילה, 2, 3, 4, 100, והיא רוקדת לך, קח אותי, תעשה בי מה שאתה רוצה. השם רצה להעביר מסר לעם ישראל, מטבע של אש, אל תדאגו, כשאתם נותנים, הצדקה היא תהיה כמו אש שלא נחסר. וכדי להשאיר לכם דובדבן בפה, שמעתי פעם, אמרתי את הדבר הזה באיזשהו מקום, הרב המקומי שם אמר לי, בוא נגיד לך חידוש שישלים לך את זה. כמה כוח יש לאש בתוך עניין הצדקה. הוא אומר, אנחנו אומרים בליל שבת, שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ערב שבת עם חשיכה, עיסרתן, עירבתן, הפשט הוא פשוט, עיסרתן מעשר, עירבתן עירוב, הדליקו את הנר וכו'. הוא אומר, לעניין שדיברנו עכשיו, הוא אומר, עיסרתן, עירבתן, הדליקו את הנר זה ככה, או בא עני לעשיר, אומר לו, כבוד העשיר, עשירתן, עיסרתן, עשירתן, אומר העשיר לעני, למה? עירבתן, יש לך עירבון תן? מה אתה, עצמך, מה ניתן לך? עונה לו עני לעשיר, מה אתה דואג, הדליקו את הנר. תלמד מוסר השכל מהנר שלא חסר לו שום דבר, מה אתה דואג ואתה מבקש מעשר, עירבון.
על כל פנים, הקדוש ברוך הוא ברא לנו שתי עיניים. עין אחת אנחנו אמורים להשתמש בה לראות המעלות של חברינו, ועין אחת לראות את החסרונות שלנו. בני אדם לפעמים מהפכים, כל היום רואים את המעלות שלהם, וכל היום בעין השנייה מסתכלים על החסרונות של השני. כדי שנסיים באמת בעין טובה, מעשה ברב זושה, אחד מהצדיקים הגדולים בדור הקודם, שכשאני מספר עליו סיפור, בא לי לספר 7-8 סיפורים, אבל להיות אנחנו הולכים לחתום, אני אספר רק סיפור אחד. יהודי צדיק, דרך אגב שפעם אחת תמיד לא היה לו מה לאכול, תמיד היה עני, ואשתו בוכייה והוא שמח וצועל. שאלו אותו, תגיד לי איך אתה כל כך נראה כל כך טוב, אשתך אין לה ובוכה ואנחנו יודעים שאין לך כלום. אומר, אשתי מסכנה, אני סומך על הקדוש ברוך הוא ופותח בהשם, אין לו מה לדאוג. אבל אשתי סומכת על מי? על זושה. מי שסומך על זושה יש לו מה לדאוג. זה היה זושה. רבי זושה הזה יום אחד אשתו אומרת לו, בעלי, אתה יודע, נדמה לי שכבר כמה שנים עוד לא קניתי סמלה לפסח, תדאג למשהו. הוא אומר לה, צודקת, בבקשה. דאג, הלוואה פה שם, קנה לבד, אמר הלכי לתופרת האלמנה, תדאגי שתתפור לך את הסמלה לחג. כך היה, לקחה מידות וכולי, חזרה, באה 3-4 פעמים, תפרה, בדקה, בסדר גמור. ביום שהסמלה מוכנה כמה ימים לפני החג, היא מקפלת את הסמלה התופרת ליד אשתו של רבי זושה, הם סיכמו לשלם לה איזשהו סכום על התפירה, היא מקפלת לה את הסמלה, ופתאום נאנחת התופרת, היא יוצאת לה איזושהי הנחה כבדה. שואלת אותה, גם היא, אשתו של רבי זושה, גם היא צדיקה, מה קרה, למה את נאנחת? לא משנה. תגידי, תגידי, נו. לחצה עליה, אמרה, למה נגיד לך? אחרי החגים, הבת שלי צריכה להתחתן, ואני מחפשת לה נדוניה, וראיתי כזו סמלה יפה. אמרתי, הלוואי ואני אצליח לעשות כזו סמלה לבת שלי. זה הכל, זה מה שעבר לי בראש. ככה? אין בעיה. הסמלה הזו לבת שלך. לא, הרבנית, בשום אופן, לא. אמרתי לך, זהו. זה לבת שלך. היא הולכת הביתה, היא צריכה לספר לבעלה. בעלה לא סיפר לה בבוקר שהוא הניח תפילין. מקיימים מצוות, זה דבר נורמלי, היא קיימה מצווה, וזה הכל. הגיע פסח. בעלה באה מבית הכנסת, חג שמח, מחכה לראות איזה סמלה יפה, הוא רואה כבר שנה שביעית, אותה סמלה, עוד פעם, מה קרה? הוא אומר, תגידי, מה עם הסמלה? לא קנית, לא טיפת? הוא אומרת לו, אני אספר לך אחרי הקידוש, תעשה קידוש. לא, תספרי לי עכשיו. הוא אומר לו, תשמע, הלכתי לאותה אישה ונתתי לה וכו', אבל כל כך ריחמתי עליה, נתתי לה את זה לקלה שלה, לבת שלה. וואו, אורו העיניו של רבי זושה, איזו אישה צדיקה, היה אשר אשת חיל עכשיו, אפילו שלא ליל שבת. ופתאום הוא תופס את עצמו, אומר, רק רגע, אבל יש לי שאלה לשאול אותך. שילמת לה דמי העבודה של התפירה? היא אומרת לו, ריבונו שלנו, את הסמלה נתתי לה, מה זה קשור? היא יושבת שבועיים ותופרת להביא כמה גרושים לכבוד החג. נתת לה מתנה, כל הכבוד, מה זה קשור לכסף? זה עין טוב. מישהו היה חושב על זה? מישהו היה מעלה על דעתו כזו חשיבה? זאת אומרת, יוצא שאנחנו המנהיגים את עצמנו גם בחלק של העין. נקודת המוצא. העולם הוא כל כך קשה ומסובך, ואין שום עניין לסבך אותו יותר. ואם ביקשתם 10:30, אז אני מרשה לעצמי עוד סיפור. מעשה שהיה בבני ברק, ויכול להיות שהוא הגיע עד לארצות הברית ולקווינס ולניו יורק ולכל המקומות האלה. כי כשסיפרתי אותו פעם בצרפת, היה שם רב ישראלי, ואמר לי שהוא מכיר את בעל המעשה. אני מבקש רק מהרב אילן היקר, מלך בלא עם זה לא עובד. אני רואה כזו הקשבה יפה, אם היה אפשר עוד פעם, לפני שאנחנו חוזרים לארץ, הייתי שמח. על כל פנים, אני אספר לכם מעשה שהיה. כי המעשה הזה הוא יונק את כוחו בכישורים של בחומש בראשית, מה שדיברנו בתחילת הדברים, על החשיבות לאמץ את החומש כאור החיים, כדרך ארץ כזמן התורה. מספרים בבני ברק היה אינסטלטור. ומקבל הזמנות, תבוא תקן לי פה, תקן לי שם, תקן לי פה, תקן לי שם, אין בעיה. יום אחד הוא מקבל טלפון מאישה אחת, אומרת שיש לה כמה תקלות שם לתקן, והוא יכול לבוא לסדר. מה בדיוק הבעיות שהוא שואל כדי לארגן את עצמו? היא אומרת לו א' ב' ג'. הוא מביא את כל הציוד הנדרש ומגיע אליה הביתה.
הוא עולה במדרגות, מגיע הביתה, פתאום הוא מתרשם שהבית כולו זועק וצועק מעוני. אחרי כמה דקות לא לקח לו הרבה זמן להבין שבעלת הבית בעצם גם אלמנה. ובחדר השני שכמעט עומד ליפול, יש שם 6-7 ילדים קטנים משחקים, משתעשעים. הוא מתחיל לתקן ומתקלקל משהו אחר, ובליבו נכנסת עכשיו מחשבה, הוא הולך עכשיו לקיים מצווה. הוא יבקש ממנה כסף? איזו הזדמנות, איזו מצווה נפלה בחלקו אישה מסכנה. הוא מתקן וחסר חלקים והוא יוצא החוצה וקונה וחוזר ולקח לו 4-5 שעות. תיקן את הכל. כשהוא עומד לצאת, הורס את החפצים לכיוון הדלת. אומרת לו בעלת הבית, אדוני, כן, סליחה, אני צריכה לשלם כמה. הוא אומר לה, מה שאתה צריכה לשלם? שילמו לי כבר. היא אומרת לו, מי שילם לך? אני הזמנתי אותך. הוא אומר, אתם גרים פה באזור של שיקום שכונות, ושלחו אותי לתקן. שיקום שכונות? השתבח שמו, שמחה, מודה להשם, שזה יופי. כולה מרוגשת, תודה להשם. מה יכול לעשות? דמעה מרוב התרגשות. והוא יורד במדרגות ושמח על המצווה שנפלה בחלקו. סיכמנו שלא מספרים דברים כאלה, נכון? אז הוא המשיך לנהל אורח חיים רגיל. עברו השנים, 15 שנה חלפו מאז. והאדם הזה התקדם בחיים, וקנה שטח ותכנן לבנות בית בשטח. קנה שטח, הגיע לשלב של הבנייה, הוא מבין, הלך ל3 חברות שמוכרות בלוקים, אינסטלציה, אביזרים כאלה ואביזרים אחרים, איך לעשות, לקח 3 מקומות, הצעות מחיר, הוא יכול לעשות השוואה, להבין מה קורה ואיכן. והנה יום אחד הוא רואה שמסעית אחד עושה רעש, כמעט כמו הרכבות שלכם פה, לא יודע איך אפשר לחיות עם הרכבות האלה פה למעלה, בבורו פארק, בפלטבוש. מסעית עוצרת ליד הבית, בואו לצפת, תתהנו קצת מהאוויר של צפת, תראו איזה שקט ואיזה רוגע. הוא שומע מסעית עוצרת ליד הבית, הוא מסתכל מהחלון, הוא רואה מסעית מלאה בכל הכלים, הבלוקים, ומלט, וחול, ואביזרים, וכיורים, וקרמיקות. טוב, הוא מסתכל, הוא לא מבין מה זה קשור. פתאום בא נהג, עולה אליו הביתה, אומר לו, אדוני, אתה פלוני? כן. זה הנה, המסעית הגיעה. אומר לו, איזה מסעית? אומר לו, מפלוני, החברה. אומר לו, כן, הייתי אצלהם לפני שבועיים, אבל רק לקחתי הצעת מחיר, עוד לא קניתי, מה, אתם רוצים לחייב אותי? אומר, אני לא יודע, סליחה, אני בסך הכל שליח, אני לא יודע, יש לך משהו לדבר, תדבר. אבל מי שלח אותך? פלוני, אמרתי לך שאני לא קניתי. דרך אגב, יש גם כתוב שזה שולם, הוא אומר לו. אומר לו, איזה שולם בראש שלך, והוא כועס. אתם אומרים לי שולם, או תתביעו אותי בית המשפט אחר כך. ודאי, ככה דרכם, לא וזה. הולך לדבר עם בעל הבית, סליחה, אני לא הכתובת. הוא מתניע את האוטו ונוסע לבעל הבית, איך הוא בעל הבית? הוא כולו ככה רוטן וכועס על התרגיל שרוצים לעשות לו. הנה בעל הבית קומה שנייה, הוא נכנס קומה שנייה, הרי בעל הבית צעיר, צועק עליו, תגיד לי, אני לא הזמנתי, אני הייתי פה, מה אתה? אומר לו, תירגע, מה, אמרו לך שזה שולם. איזה שולם בראשך? לא שילמתי, על מה אתם מדברים? לו, תירגע, זה שולם. מי שולם? אומר לו, שיקום שכונות. אתם צוחקים, כי לפני חצי דקה אמרתי שיקום שכונות, הוא צריך להיזכר 15 שנה אחורה, הוא לא מבין מה מדבר איתו. מה שאתה שיקום שכונות, על מה אתה מדבר? אומר לו, בוא שב. אומר לו, אני הבן של אותה אישה אלמנה, שהיית אצלה לפני 15 שנים, וישבתי בחדר וראיתי את התרגיל שעשית לאמא שלי עם השיקום שכונות, ועקבתי אחריך ואמרתי, יבוא יום אני אחזיר לך בגדול, הגיע הזמן, שיקום שכונות שילם לך. עין טובה. עין טובה של האינסטלטור, עין טובה של הבן, עין טובה שבורא העולם מנהיג אותנו ברחמים. יש מספיק סיפורים ומעשיות שאנחנו נתקלים בהם כדי להבחין שהשם יתברך אוהב אותנו ורוצה את טובתנו. אני חייב באמת להשאיר כמה דקות לשאלות בנושאים שדיברנו. בבקשה. כן. כבוד הרב דיבר על חמסות ועל כל מיני דברים ועל כחול. על הרבה דברים, לא רק על חמסות דיברתי. לא, שלא ייווצר מחר, יגידו על מה דיבר הרב, על חמסות. האם באמת יש בזה משהו ושזה טוב לשים את זה על הקיר או שזה... זה מה שפתחתי בתחילת דבריי. הייתי פעם הרב אילן, נכנסתי פעם לבית במטרס כזה קטן, דיברתי שם בטלפון וראיתי 23 סוגי חמסיקות. דגים וחמסיקות. ובאתי לבעלי הבית, אמרתי לו, אם זה יכול לעזור, לא צריכים 23. נחתי עליו ככה מלמה, אמרתי לו, בוא תספור, תראה, 23. התשובה היא כזאת. נאמר לך, תיכנס אליי הביתה אחרי כל ההרצאה הזאת, לא תמצא שום חמסיקה בקיר. עכשיו, האם חמסיקה יכולה לעזור? אמרנו, כן. מתי היא יכולה לעזור? כשיש סיבה של קטיושה שקראנו לה עין הרע. כשיש קטיושה הולכים למקלט. החמסיקה זה אחד מהמקלטים.
כשאדם מתחתן, שיעשה אז התגוננות, כן. כשאדם נולד לו בן, כן. אדם קונה רכב חדש, כן. קנה בית חדש, כן. לעשות סוגי התגוננות. חמסיקה זה אחד מההתגוננות. אמרנו למה? או בגלל שהחמש, זה יום חמישי נולדו הדגים, או בגלל שחמש, דרך אגב, זה בדיוק מתאים לכם הסטופ שלכם פה, זה לא כמו בכל הארץ. הסטופ זה כאילו עוצר וחוסם את העין הרע, או בגלל שאמרנו שאפשר לכוון, ראיתי באחד הספרים גם כן, שהחמש פעמים שם השם, זה יוצא 130, זה כנגד זה. אבל לחיות עם זה ולקשט, דרך אגב, גם פה ראיתי באמריקה, ראיתי באיזה בית, ועל קיר אחד, לא בכמה קירות, כמה ראינו שם? 7-8? 7-8 חמסיקות. זה... בבית שלי אין שום חמסיקה. אני אעשה אירוע, אני חתן ילדים, אז אני אקח רודה בכיס. רבי חיים פלאג'י כתב שרודה זה נגד העין הרע. זה אני אעשה, כן, אבל לא יותר מזה. אני אחשוב שמישהו יקטן לי מחמאה מיוחדת, אני אלחש בשקט ענה מזרע דיוסף קעתנה דלה שלטה בעין הבישה. אני לא אבייש אותו, לא אומר את זה בקולי קולות, ביני לבין עצמי, עשיתי את המגננה וזה הכל. כן. לגבי העין הרע, החוט האדום, אני אענה לך, החוט האדום לא ראיתי שום מקור לזה, ואני חושב שיש לי הסבר. ואם לא ראיתי מקור, אז אין מקור. אז מה ההסבר? נתקלת עם מישהו עם חוט אדום? פגשת? מתי גילית את זה? ברגע הראשון? זה מטרת החוט האדום. כאילו, אל תסתכל עליי, תסתכל פה. תטשטש את העיניים של הבן אדם. לא ראיתי מקור. רחל אימנו, לא ראיתי מקור. למדתי, אני אגיד לכם את הדרך אגב. אני לפני 18 שנה הרגשתי לא טוב, והרב דוד אבו חצר מנהריה, מכירים? הרגיע אותי, ברך אותי, אמרתי דאג זה עין הרע, מאז למדתי את הנושא הזה קצת ביסודיות, ולא ראיתי מקור לחוט האדום הזה, כמה שקראתי בספרים. רגע, ומה עם איספנדור? מה זה? זה משהו מקווינס, אני לא יודע. מה זה איספנדור? זה כמו סלים והסלים שהוא יוצא ישר, מוציא ישר כמו קטורת. בחור, אצלנו זה נקרא בחור. סופרים את זה ואתה יודע, זה מוציא רק כזה. יכול להיות שבתוך העשבים האלה יש את הרודה. מלח, אמרתי, מלח, שום, דברים כאלה, ודאי שיש בהם. כל דבר שמשתמר, יש בו כוח. מה זה עוזר שאני אומר דגים? אני משייך את עצמי לדגים, כמו שהדגים מוגנים, אני הופך להיות מוגן. אני משייך את עצמי לרודה ולשום ולמלח, אני נהיה מוגן. יכול להיות שבעשבים האלה, לא יודע את המקור, יכול להיות שבתוכם יש עשבים של רודה יבשים, שגם הם מעלים אותם בתוכו תקטורת. גם אצל העדה התוניסאית יש משהו. זה לא מעורבבים, זה צמח מיוחד כזה. אחד. זה צמח מיוחד, כן, הוא יבש. שיח. זה שיח שאני לא יודע, זה אצלנו נשאר אצל הבוכרים עוד מאבוי אבות, מהמדינה שבאנו. אתה מבין, אז את הדבר הזה, כל פעם כשהיינו בבית האבא ברוסיה עוד, היו אומרים שזה נגד העין הרע, והיינו מוצאים, שורפים את זה בשביל להוציא העין הרע. להתגונן מהעין הרע. איך קוראים לעשר? זה קוראים לבוכרים. זה גרעינים שחורים. אני אגיד לך, צדיק, אני מאוד לא בעד מי שמזלזל במנהג אבותיו. יש כאלה, אתה יודע, מאוד מהר מבטלים. אני מאוד לא בעד מי שמזלזל, ויש סיפור מבהיל שמלמד אותנו כמה צריך לשמר. יש פעמים מנהג אותיות גיהנום, אבל אני לא מסוג האנשים שמאוד מהר מבטלים, פרימיטיב, לא מהר. די לנו בזה שפעם היה מעשה בתקופה של מרן הבית יוסף, חי שם הרמה זה רבי משה איסרליש, שהוא כותב בהגאות בשולחן ערוך. הוא נבחר להיות רב באיזה עיירה, ופתאום בימים הראשונים שהוא נהיה רב שמה, הוא מצא מנהג מאוד משונה, מאוד מאוד משונה, שאישה שהולכת לטבול במקווה בלילה, בעלה של הבלנית אומר לבעלה של אותה אישה שהלכה לטבול בבוקר, בוקר טוב, מזל טוב אחרי התפילה. מה זה? קרא לבלן, אמר לו, תגיד לי אשתך שהיא מפסיקה במנהג. הפסיקו במנהג. אחרי שבועיים הייתה אישה שהלכה לכאורה, בעלה לא ידע שהמנהג הופסק. מניח תזין, מקפל את התפילין, מחכה שהבלן יגיע אליו, לא מגיע אליו. נו, תגיד, מה נגיד? תגיד בוקר טוב, מזל טוב. אני אגיד לך בוקר טוב, אבל אשתך לא הייתה אתמול. הסיפור הזה הגיע לרמה, והבין שבגלל שבמדינות שלהם היו מדינות קרות מאוד, ישנם נשים שהיראת שמיים שלהם תהיה קצת לקויה, ואם אישה תדע שהיא יכולה לעשות תרגיל, לעשות סיבוב לסביב הבית ולהיכנס לבית כאילו הייתה, כי קשה לה לטבול בקור, ולכן עשו את זה, והוא לא עלה דעתו, צם 40 יום על התקלה שהייתה לו. מבהיל.
טיפול מאוד קיצוני בנושאים מאוד חשובים, אבל בסך הכל מנהג, אלא אם כן יש מנהג שהוא ממש סותר את הדין, זה מנהג אותיות גיהינום. אני יודע, אני לא בקיא, אני בקושי בקיא בעדה שלי, אני אגיד לך מה בבוכרה. אני חושב שמהגויים, תראה, כי בסך הכל אנחנו מכירים את הפית המחתורת שאנחנו אומרים בבית המקדש. זה אחד הדברים שהיו, או זה יכול להיות אחד הצמחים שהיו מכניסים בתוך אני אגיד לך, אצלנו התוניסאים, אני טוניסאי, יש אצלנו גם כן משהו של שריפה של כל מיני עשבים יבשים, שעושים את זה בברית מילה, ועושים את זה בהושענא רבה בסוכה, זה מריח טוב, לא יודע אצלכם, ובין היתר כתוב שזה נגד עין הרע. לא יודע אצלכם, זה מריח טוב? הוא לא כל כך, לא הכי נעים, לא דורדורן. הוא יש לו ריח, אבל הוא לא ריח של מזיק, הוא ריח של עשב. תשאל את אחד מרבני או זקני הקהילה, יענו לך יותר טוב. כן. שמעתי פעם, כסף, כן. גם סגולה ועין הרע. כן. ואם כן, למה במיוחד וכסף? כסף זה רחמים, הוא אומר לך 5, והמקור לזה הזכרנו קודם, שיוסף אמר למצרים, לכם זרע. לכם הכוונה, הנה לכם זרע. המקובלים אמרו, זה אותיות, והסברנו גם, כי אם ראית פה לגבי שרה ורחל, שהיא חיפשה את האות כדי שיהיה לה פריון. זה אחד משמותיו של השם יתברך, כסף זה רחמים, כן, רציתי לשאול משהו? יש שם פתח. צער. היא לא חטא. לא שלמה, לא כמו חטא, בדיוק. כן, שמשם יצא עין הרע. אז איך אפשר לעשות דבר כזה על כסף? האם אפשר לשים את זה על חתיכת כסף? כן. יש לי שאלה, אולי אמרת או לא לגבי החלום, אם אתה רואה חלום, למי אפשר להגיד? לא דיברתי על חלומות. חלום, מי שראה חלום, תזכרו, תשמיעו לאחרים, לספר למישהו שאתה יודע שהוא אוהב אותך. כוונה, החלום זה משהו אובייקטיבי. איך שתפתור, זה יהיה הפתרון. ואם תספר אותו לאחד שלא כל כך אוהב אותך, יפתור לך לא טוב, תוצאה לא טובה. תספר אותו למישהו שאוהב אותך, יפתור לך טוב, תוצאה תהיה טובה. זה הרעיון של חלום. אני יודעת שחס ושלום זה לא טוב, אבל אני פותרת את זה לנכון. איך זה הולך? איך את יודעת 100% זה לא נכון? התוכן של החלום. הפתרון יהיה התוצאה. כאילו מה שאמרת. כן, לכן כשמישהו בא ואומר, חלמתי חלום, מה אומרים לו ישר? חלום טוב, חלום שלום. מתחילים ישר באוטוסטרדה. הרב, אתה אמרת להגן שיש כל נגיד. עשית חתונה, קנית אוטו, קנית בית, אז קנית פעם בית, אז מה, כמה זמן צריך לשמור עליו? בתקופה שמדברים. בתקופה שגורמת לך שידברו עליך קנה פלוני בית, אחרי חודשיים שיתרגלו לבית. אבל יש אנשים אחרי חדשים אומרים ליד הבית הזה... שומע מצא לא יראה, לא להגזים בזה. בתקופה הקשה הראשונה. לא להיבהל, הסיכום של הדברים שלי זה לא לפחד מהעין הרע, כן. שמעתי שמי שמפחד מהעין הרע, היא פוגעת בו. בדיוק לפני שנכנסת אמרנו את זה. אמרנו, מאן דקפית קפדינן בעדי, ומאן דלה קפית לה קפדינן בעדי. ולכן, הטוטל של השיחה שלי, זה לא לפחד מהעין הרע. אבל, לא לפחד לגמרי, גם כשיש סיבה לפחד, זה לא חכם. מתי יש סיבה לפחד? אמרנו 3 נושאים. התבלטות, חתונה, כל דבר כזה או אחר, חולה, זקן, זקנה, אישה אחרי לידת תינוק וכו', או אדם שיודע שחלילה יש לו עבורות, אז הוא חשוף לפגעים הרוחניים שיש בעולם, והוא צריך הגנה כל הזמן. או לעשות הגנה או לא לעשות עבירות. כן. זה מה שצעקתי קודם ואמרתי, איך אפשר להבין את הגמרא הזאת כאשר השם ממית ומחיה. עכשיו, זה לא קשור למצוות. עין הרע, אמרתי שאמא יכולה לקחת את הבן שלה בעין הרע, והאמא צדיקה. יש כוח רע בעולם שהסברנו בכמה מילים קצרות למה הוא קיים, הסברנו למה השם יתברך כועס כדי להזין אותו, וזה כמו שאדם אומר לשני, תשמע, אל תלך משם, יש נחשים. הוא צדיק והלך משם. אז הוא קש על ידי נחש. כן? התוצאה של 99 היא מבעילה, ולכן ממילא אפשר גם ללמוד שאם 99% מתים מהעין הרע, מן הסתם גם 99 השם ישמור אחוז מהנזקים שיש, גם אין תוצאה של העין הרע. ולכן מה שצריך לעשות, לא להיבהל, להתפלל בבוקר, לנהל אורח חיים רגיל, לא להפריז בשבחים, לא על עצמנו, לא על אחרים,
והשם לא ימנע טוב להולכים בתמים. על שלום בית לא דיברנו כלום, הרב אילן. או שכשדיברנו על העין הרע עשינו כבר שלום בית. אני 4 שנים נשוי בלי ילדים.